תודה רבה דן, אחר צהריים טובים לכולם. שמי איליה קרוגליאק, אני סמנכ"ל האיכות החדש של החטיבה, בערך כחודשיים בחטיבה. אני חדש ביבשה וטס, אבל לא חדש באלביט, כ-15 שנה, 10 שנים בחטיבת כלי טייס ועוד 5 שנים כסמנכ"ל תפעול ואיכות בחברת הבת שלנו בברזיל, חברת AEL, וחזרתי לפני כחודשיים לתפקיד של סמנכ"ל איכות יבשה וטס, ואני פה איתכם ואני מאוד שמח להיות פה. אני אתחיל בזה שאני אגיד תודה לדן ודניאל וכל השותפים על הרמה של האירוע. אני חושב שזה אירוע סופר מבורך. אני רוצה להודות גם לכם שהגעתם והצטרפתם אלינו. אני חושב שזה מראה הרבה על המחויבות והעבודה ביחד. בלי זה אני חושב שאי אפשר להצליח. אנחנו בימים אלה התחלנו לבנות את האסטרטגיה, אנחנו מחדשים את האסטרטגיה של האיכות בחטיבה. אנחנו בונים עכשיו את המיקודים, את הטקטיקות, ואחד המיקודים המרכזיים יהיה איכות הרכש, פתרון בעיות וכל נושא של תרבות האיכות בחטיבה. את הפוקוס, את המיקוד של איכות ההרכשה, אנחנו עושים את זה ביחד עם שרשרת האספקה. ועוד שנייה תשמעו את ידידי סמנכ"ל שרשרת האספקה יאיר בש, שאנחנו נעשה את כל התהליכים יד ביד, אבל יהיה הרבה פוקוס על איכות הרכשה ועל פתרון בעיות. אני חושב שבסוף כולנו רוצים מוצרים איכותיים, אנחנו רוצים לספק בזמן, וכמובן בזול, כמו כל לקוח, זה מה שאנחנו צריכים, זול, בזמן ואיכותי. ואנחנו רוצים להרגיש פרטנרים, אנחנו רוצים למצוא את הפרטנרים שלנו לתהליך הזה, ומבחינתנו פרטנרים זה כאלה שאנחנו יכולים לסמוך עליהם, כאלה שאנחנו יודעים לשלוח להם סקאר, לדבר איתם, ובאמת לקבל מענה מקצועי ובזמן. תמיד יש בעיות, אבל אנחנו רוצים לפתור אותם ביחד, וללכת את הדרך ביחד. כל נושא של מתודות, לסמוך, אפקטיביות, אנחנו נשים לזה הרבה דגש. אנחנו רוצים שהחקרים באמת יהיו כאלה שאנחנו יודעים שזה משפר את המוצרים, יוצר מניעה, פרואקטיביות. אמרתי פרטנרים כבר כמה פעמים בפתיח שלי. אני חושב שזה המפתח, באמת הפרטנריות, להיות שותפים. חשוב לנו גם שתהיו איתנו בקשר, ומההתחלה אנחנו נבנה את הדרך ביחד. אני חושב שיש לנו פה דרך רצינית, גדולה ואמיתית לעבור ביחד. ואני אדחוף, ואני חושב שגם יאיר וכולנו, אנחנו נדחוף לעשות יותר ביזנס עם ספקים שאנחנו נסמוך עליהם, כאלה שיתנו לנו גם תוצרת טובה, ואני מתכוון איכותית בזמן וגם במחיר טוב. אז אני מבקש מכם לנצל את ההזדמנות הזאת, שחברה ודן והחברים פתחו פה את ההזדמנות, שזה באמת השקעה בספקים. אנחנו נעשה את זה יותר ויותר, ואני רוצה לאחל לכם שתרוויחו את הזמן הזה, ואני מאחל לכולנו לעשות הרבה עסקים ביחד, עסקים טובים, איכותיים והרבה. תודה רבה. יופי, תודה איליה. רוצה להזמין את יאיר בש, סמנכ"ל שרשרת האספקה. תודה דן, תודה דניאל על ארגון האירוע. בסוף אני רואה חשיבות רבה בפתרון בעיות השורש, ואני שמח שאיליה בכניסתו לתפקיד פה הגדיר תוכנית עבודה מסודרת, איך יחד אנחנו משפרים פה את האיכות בחטיבה. אנחנו מודעים לזה שאנחנו שותפים מלאים, וחלק מהבעיות הם בעקבות ההליכים אצלנו, ואנחנו רוצים פה יחד איתכם לראות אנחנו מביאים את התוצר שמגיע מכם לאיכות יותר טובה. זה חלק מתהליך הוובינר הזה, שבא לדבר, שיבוא בסופו של דבר לשפר את האיכות בחטיבה שלנו, ואני מקווה גם במוצרים מכם. אנחנו פה נעזרים בדן, שהוא ספק חיצוני, שבא עם ידע ועם ניסיון, ואני מאוד יוקיר ויעריך אם יהיה איתו שיתוף פעולה.
בשבועות האחרונים עקבתי אחרי הפעילות של דן, ואני רואה שיש לנו קצת בעיה של שיתוף פעולה מצדכם, ולא סתם אנחנו עושים את הכינוס המשותף הזה, כי אנחנו רוצים בסוף להגביר את שיתוף הפעולה, הבאנו גורם מקצוע חיצוני, כדי לשפר את התהליכים איתכם, ולשפר את הזרימת מידע ולגלות את סיבות השורש. אני מבקש מכם לשתף איתו פעולה באופן מלא בעתיד ובפניות הפתוחות שיש כבר, ויחד נפתח בצינורות התקשורת, כי בסוף אנחנו מאמינים בכם כספקים, שבחרנו בספק הנכון שידע לתת לנו את הפתרון הנכון, בזמן הנכון, במחיר הנכון ובאיכות הנכונה. ומטרת התהליך פה היא לשפר את התהליך. אני מקווה שיהיה לנו שעתיים מלמדות, שישפרו לנו את התהליך לעתיד וישפרו את התקשורת בינינו, והתקשורת בינינו זה המקור להצלחה שלנו, ותודה שהקדשתם את השעתיים האלה לראות איך מטפלים בתהליך. תודה רבה לכולם. תודה רבה יאיר. דובר האחרון דניאל, מנהל איכות הרכש. אוקיי, שלום לכולם. אז שמי דניאל רחנייב, אני מנהל איכות הרכש בחטיבת יבשה וטס, באלביט כבר 10 שנים, אמון על כל התחום, הנושא של איכות הספקים ורכש בחטיבה. אז קודם כל, אני רוצה להתחיל בזה, להגיד לכם תודה שהצטרפתם אלינו היום. אני רוצה לפתוח בתודה ענקית לכל אחד ואחד מכם. השותפות שלנו, עבודתכם המוסרה והמוצרים איכותיים שאתם מספקים לנו, הם הבסיס להצלחה של החברה שלנו. היום נדבר על הנושא שהוא קריטי להצלחה המשותפת, שזה טיפול בתלונות לקוח, המענה לטפסי סקאר שאתם מקבלים אותם. אני יודע שאף אחד מאיתנו לא אוהב לקבל תלונות, או טפסי סקאר כמובן, הם יכולים להתאפס כביקורת, אבל אני מבקש מכם לראות אותם באור אחר. מבחינתנו תלונה היא לא כישלון, אלא זו הזדמנות. זו הזדמנות להבין טוב יותר את הצרכים של הלקוחות שלנו, הזדמנות לשפר תהליכים שלנו, הזדמנות לחזק את השותפות בינינו. הטופס סקאר בהקשר הזה הוא לא מסמך שמטרתו להעניש או להאשים מישהו, הוא כלי עבודה חיוני. הוא בעצם מאפשר לנו לתקשר בצורה ברורה, מובנת, על כל הבעיות שצצות בינינו. לחקור ביחד את השורש הבעיה וליישם פעולות מתקנות שיבטיחו שהבעיות לא יחזרו שוב על עצמם. בסופו של דבר זה מגן על מוניטין של שנינו, גם של הספקים וגם של החברה כאלביט. ובמהלך הוובינר היום נעבור יחד על התהליכים שלנו, נסביר איך למלא טופס סקאר בצורה יעילה, וניתן לכם כלים וטיפים שיעזרו לכם להתמודד עם האתגרים שלנו בהצלחה. מטרה בסופו של דבר היא משותפת, לספק ללקוחות שלנו את המוצרים הטובים ביותר, בזמן הנכון ובאיכות הגבוהה ביותר, ובאמת תודה רבה לכולכם שהצטרפת אלינו, בואו נתחיל. יופי, תודה דניאל. אני אציג את עצמי בקצרה, אז דן רוזמן, אני בעלים של חברת ייעוץ פתרונות IQ, החברה שלנו עובדת עם התעשייה הביטחונית, תעופתית בארץ כבר הרבה שנים, ויש לנו שיתוף פעולה די פורה עם אלביט, בעיקר עם חטיבת יבשה, ולפני כשנה התחלנו את הפרויקט המאוד מיוחד הזה, שלמעשה לתמוך בתהליך הטיפול בסקארים מול הספקים, גם לתת את התמיכה המקצועית, וגם חלק מהתמיכה האדמיניסטרטיבית שקשורה בתהליך הזה. תהליך לא מורכב, די מורכב. במסגרת הפעילות עלה הצורך באמת לפנות לספקים, לעשות איזושהי פעילות משותפת, על מנת לשפר את איכות המענה. אז חלק מהספקים, רמת המענה שלהם היא מאוד גבוהה, חלקם קצת פחות, ובסופו של דבר היינו רוצים להגיע לרמה יחסית אחידה של המענה לסקארים, מתוך הבנה, מתוך הדברים גם שנאמרו פה קודם, שהטיפול נכון בסקארים יאפשר לכולם להרוויח. לכם כספקים, כמובן לעשות פחות טעויות, לחסוך כסף, להיות יותר תחרותיים, וכמובן לאלביט לקבל מוצרים טובים ובזמן, ובסופו של דבר, ואנחנו גם נדבר על זה בהמשך, הסקארים לפעמים נשמעים קצת כמו איזושהי צלקת, כמו שהשם אולי באנגלית, אבל בסופו של דבר זה יכול להיות גם ביצת זהב.
אנחנו יכולים להתייחס לסקארים בתור הזדמנויות, ובוא נגיד לא להיות שמחים שמקבלים סקאר, אבל להיות פחות עצובים, מתוך ההבנה שעכשיו יש לנו הזדמנות ללמוד משהו חדש ולהשתפר. אז אנחנו ננסה במהלך השעה וחצי הקרובות, לדבר קצת על תהליך אפקטיבי של טיפול בסקארים. היום התהליך הזה נקרא בעולם פתרון בעיות, problem solving, אנחנו נדבר על זה קצת, ולתת לכם קצת כלים ודגשים במסגרת התהליך הזה. אז אמרנו, אנחנו נדבר על התהליך בעצם של הטיפול באי התאמות, שמתקבלות מאלביט יבשה, איך הן מתקבלות, באיזה טפסים ומה הציפיות, נדבר על זיהוי נכון של סיבות שורש, נרחיב על הנושא של הגורם האנושי, אנחנו בוודאי כל מי שנמצא פה וטיפל בסקארים וטיפל בכלל באי התאמות, אנחנו יודעים שלא מעט מהנושאים והאי התאמות בסופו של דבר קשורות לאנשים, לגורם האנושי. ולהאשים את העובד או להגיד טעות אנוש, זה משהו שהוא פחות מקובל היום כבר בתעשייה. אמנם יש הרבה מאוד בעיות שקשורות לאנשים, אבל אנחנו בעצם במסגרת התהליכים מנסים להבין מה גרם לאנשים לעשות משהו לא בהתאם לדרישה. לנסות לטפל בסיבת השורש האמיתית, ולא להגיד העובד טעה ולכן זה קורה ונעבור הלאה. אז נדבר על הנושא הזה של הגורם האנושי, ונדבר כמובן על איך להגדיר פעולות מתקנות אפקטיביות, כאלה שימנעו את האי התאמה הבאה. קצת על התהליך, יש פה שקף קצת מורכב, אבל זה בעצם התהליך שאנחנו עושים מול אלביט יבשה. למעשה, כל מה שבצבע ירוק, זה החלק של הפעילות שלנו, של פתרונות IQ מול אלביט ומול הספקים, כאשר אנחנו מקבלים בעצם את הסקאר מהגורמים המקצועיים באלביט, בעיקר אנשי הביקורת קבלה, עוברים איתם על הדוח, מוודאים שהמידע תקין, ובעצם פונים לספק. מהשלב הזה למעשה אנחנו בקשר עם הספקים, איתכם. אני פה רוצה לנצל את ההזדמנות להודות מאוד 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 לרותי, רותי דיין, היא נמצאת גם פה איתנו, היא האדמיניסטרטיבית שלנו, של החברה, והיא עוסקת שעות רבות בתהליך הזה של לתקשר את דוחות האי התאמה מולכם, לוודא שקיבלתם אותם, לפעמים קצת לרדוף אחרי חלק מהספקים, על מנת לקבל תשובות וכדומה. אז זה החלק האדמיניסטרטיבי. ברגע שאנחנו מקבלים את המענה, אחד מהיועצים מהצוות שלנו, יש לנו מספר יועצים בצוות, שבעצם משויכים לספקים בהתאם לטכנולוגיות השונות, ובהתאם למיקומים הגיאוגרפיים, אנחנו עושים איזשהו תהליך של בדיקה, של המענה המקצועי, ומנסים בעצם להיכנס לאיזשהו תהליך של שיפור המענה. אם המענה תקין, כמובן ישר מעבירים אותו בחזרה לאלביט, אלביט מאשרים סופית, וסוגרים את האי התאמה. אם יש נושאים שדורשים שיפור, אז יש איזשהו מעגל כזה שאנחנו מנהלים מולכם, מול הספקים, עד שנגיע לרמה שהמענה כבר יהיה מענה קביל. יש פה בצד איזשהו תהליך שאנחנו מקווים לא להגיע אליו, תהליך אסקלציה, לפעמים אנחנו נאלצים להפעיל את המנגנונים האלה, אם אנחנו רואים שאין מענה אחרי תקופה מסוימת, או שאיכות המענה לא משתפרת, אז יש לנו איזשהו תהליך של אסקלציה מול אלביט. מבחינת התפסים, אתם מכירים בטח טוב, רובכם מכירים טוב את התפסים, יש פה גם נציגים בוובינר מטעם אלביט, אז גם מכירים את הצד של אלה שממלאים את התפסים האלה. הטופס הראשון למעשה כולל את הפרטים של הבעיה, של האי התאמה. אז למעלה יש לנו את הפרטים, מספר סקאר, שם ספק, הפרטים, מבחינת כמויות, כמות שנמצאה לא מתאימה, ותיאור של אי התאמה. כשאנחנו מתארים את האי התאמה, שאלביט מתארים את האי התאמה, מנסים לתאר אותה בצורה הכי ברורה שניתן. יש דרישה מסוימת, מתקבל משהו שהוא סותר לדרישה, ולכן יש לנו בעיה, ולכן יש אי התאמה. במידה וניתן לצרף תמונות, אז כמובן מצורפות תמונות שממחישות את הבעיה. אז החלק הראשון בעצם של הטופס, החלק שממולא על ידי אלביט, ומועבר לספקים. החלק השני זה בעצם החלק שאנחנו נדרשים, אתם, הספקים נדרשים להתייחס אליו. יש פה כמה שלבים שאנחנו נעבור עליהם במהלך ההדרכה. אז בואו נתחיל בכלל בהגדרה של בעיה.
אנחנו אומרים שהוובינר הזה בנושא של פתרון בעיות, problem solving. אז ההגדרה של בעיה לפי תקן מאוד ספציפי, שמדבר על פתרון בעיות בתעשיות התעופה וביטחון, מזכיר ומתאר את ההגדרה הזאת כתיאור של דרישה או ציפייה, שלא מומשה, שדורשת התייחסות לצורך פתרון. אז ההגדרה הזאת היא מאוד כללית, אמנם מתאימה להרבה סוגי בעיות שאולי יש לנו גם בחיים, אבל ההתייחסות שלנו כרגע היא לאותן בעיות שקשורות למוצרים שסיפקנו לאלביט. יש לנו דרישה מסוימת, היא לא מומשה, ולכן אנחנו צריכים להתייחס ולמצוא לה פתרון. תשימו לב שההגדרה כוללת את המילה גם ציפייה, לא רק דרישה, כי יש דברים, כמה שאלביט מנסים להגדיר את הדברים בצורה הכי ברורה שניתן וסגורה, יש דברים שהם עדיין נשארים ברמת ציפייה לפעמים. למשל, לא תמיד יש מפרט אריזה מאוד מאוד מוגדר וברור, ולכן יש איזושהי ציפייה שהספק, אחרי שהוא מסיים לייצר חלקים מעולים, הוא ידע גם לשמר ולהרוס את המוצרים בצורה כזאת שלא ייפגעו. בסדר? לפעמים הפתרון בעיות שלנו הוא לא רק מול דרישה שכתובה בסרטוט, לפעמים זה מול איזושהי ציפייה, או דרישות נוספות שכמובן מופיעות במפרטים ובנספחי הרכש השונים. אז לפני שאנחנו מדברים על פתרון בעיות, הדרך הכי טובה להתמודד עם בעיות היא להימנע מהבעיות. אז אני מניח שכולנו מבינים את זה, הפתרון בעיות זה כבר משהו שאנחנו עושים אחרי שכבר התגלתה לנו בעיה כזאת או אחרת, ולכן אנחנו תמיד מעודדים את הספקים ואת כולם לפעול למניעה. בעצם המניעה, prevention, זה הכלי הכי טוב שיש למערכות ניהול האיכות בארגונים. התפקיד שלנו בסופו של דבר זה למנוע את הבעיות. הפתרון בעיות בא כאשר לא הצלחנו למנוע בעיה ואנחנו מתמודדים איתה. אז לכן הדרך הכי טובה להתמודד עם הבעיות, אמרנו זה למנוע אותם לפני שהן בכלל קורות. איך אנחנו עושים את זה? סקר חוזה כמו שצריך. לשים לב שאתם מקבלים הזמנה מאלביט, אני נתקלתי בהרבה מאוד, אני עובר על הדוחות, על הסקרים ועל המענים, ונתקלתי בערך, אני חושב, ב-30% מהמקרים, מתוך הסקרים, שהבעיות יכלו להיעצר בשלב של הסקר הצעה או סקר חוזה, או סקר הזמנה. בסדר, משהו שבעצם בסוף אנחנו אומרים, הלקוח אלביט תגדיר נגיד מידות שמאוד מדויקות שלא ניתן לעמוד בהן. אז הדגל צריך כבר להיות מורם בשלב הסקר הצעה חוזה ולא בביקורת סופית. בסדר, לכן הסקר דרישות, עוד אחד הדברים, הכלים החשובים ביותר שעומדים ברשותנו, על מנת לעצור את הבעיות בשלבים מאוד מאוד מוקדמים. דבר נוסף זה נושא של תכנון מוקדם וניהול סיכונים. אנחנו ככל שנדע לנהל נכון יותר סיכונים, אנחנו נדע להימנע מבעיות, וכך בעצם להגיע למצב שהתהליכים שלנו עומדים בדרישות באופן רציף לאורך זמן. לכן, אנחנו לא הולכים לדבר על הנושא הזה במסגרת הוובינר הזה, אבל אני פה רק מזכיר ומציע את הכלים שיעזרו לנו להימנע מהבעיות מראש. והדבר האחרון, הגדרת בקרות, זה מתחבר גם לנושא של תכנון מוקדם, לתהליכים במקומות הרלוונטיים. אם אני מקבל מוצר ויש לו מידות קריטיות, אני יכול כבר בתכנון להגדיר את נקודות הבקרה, שאני אמנע ממצב שבעצם אני אשלח, אני אייצא חוצה מתוך לארגון, מוצרים שלא עומדים בדרישות. בסדר, ועוד לפני שאנחנו נכנסים לבקרות, לא הזכרתי את זה פה, הנושא של FAI. אחד הכלים החשובים והטובים ביותר, שיכולים לעזור לארגון, לספק, על מנת ליישב את כל הבעיות שאולי יש לו בתוך תהליך הייצור. אם אנחנו עושים FAI נכון, ולא כסתם תהליך ביקורת סופית, כי זאת לא כוונת המשורר, אם אנחנו עושים את ה-FAI בצורה אמיתית ונכונה, אנחנו יכולים להימנע מהמון בעיות, וגם את זה ראיתי בתוך הסקרים שעברתי עליהם. אז אחד הדברים בפתרון בעיות, זה, אני חושב שגם דניאל הזכיר את זה, והדוברים האחרים אמרו בעצם להתייחס לבעיות בתור הזדמנויות, להגיד, יש לנו בעיה, בסדר, קורה, אבל בוא נתייחס אליה כרגע בתור הזדמנות. והדבר הזה דורש קצת שינוי של מיינדסט, של תפיסה, להחליף את הדיסקט, פעם קראו לזה. אנחנו רוצים בעצם להסתכל על הדברים קצת אחרת, ולבוא בגישה חיובית לאירוע הזה. אז אני יודע שזה קשה, אני יודע שבדרך כלל שיש תלונה או אי התאמה, אז הדבר הראשון שאנחנו מנסים לעשות זה לראות את מי אפשר להאשים, ולעבור הלאה, אבל
אם אנחנו נסתכל על הדברים האלה באמת בתור הזדמנות אמיתית ללמידה, אנחנו יכולים להרוויח אפילו מהתהליך הזה. אז הדרישות לטפל בבעיות הן לא דרישות שאלביט המציאו. אני חושב שכל הארגונים שנמצאים פה יש להם מערכת איכות מאושרת ל-S900 או ל-ISO 9001, ובעצם גם התקנים האלה בבסיס אומרים שאם יש לנו תפוקות לא מתאימות, זה בעצם אותם מוצרים או חלקים שלא עומדים בדרישות בשלבים השונים, כולל תלונות לקוח, אנחנו צריכים גם להתמודד עם התפוקות עצמם, לקבל החלטה לגבי החומר, מה אני עושה איתו, וגם בסעיף 10.2 בעצם התקנים אומרים לנו שאנחנו צריכים להעריך את הצורך לבצע פעולות לסילוק הגורמים לאי התאמה, לנקוט בפעולות מתקנות ולבדוק את האפקטיביות שלהם. בסדר? כל מה שכתוב פה זה בעצם משהו שכבר התקן דורש מאיתנו לעשות במסגרת מערכת ניהול האיכות שלנו. כמובן שלאלביט יש ציפייה שכאשר אנחנו מקבלים תלונה מהלקוח, מאלביט לצורך העניין, אנחנו ננקוט בהתאם לדרישות שמוגדרות גם בתקן. טוב, נראה לי הסרטון לא רץ כנדרש, אבל דרך לפתרון בעיות מאוד פשוטה זה להרוג את התסמין. אנחנו מכירים את זה, לפעמים יש לנו בעיה, נדלקת לנו נורה ברכב, במקום לבדוק למה הנורה נדלקת, פשוט מבקשים מהמוסכניק שינטרל לנו את הנורה. אז כמובן שזו דרך מאוד בעייתית לפתור בעיות, אנחנו לא מזהים את הסיבות שורש, ועד בסופו של דבר הבעיות שלנו יחזרו. אז בעצם יש כמה דברים שיכולים למנוע מאיתנו להצליח בתהליך הזה. אחד, לטפל בסימפטום ולא בבעיה, כמו שאמרנו, לראות בעצם משהו על פני השטח, לטפל בו ולא לנסות להבין מה הסיבה. המחשבה שלאירוע מסוים, לבעיה מסוימת, יש רק סיבה אחת. זה גם אנחנו רואים הרבה במענים של הפעולות המתקנות של הסקרים. להגיד, יש בעיה, אני יודע בדיוק מה הסיבה, ויש סיבה אחת שאם אני אטפל בה, הכל בעצם הפעילות או האי התאמה לא תחזור על עצמה. אז לרוב, ברוב המקרים, יש לנו יותר מסיבת שורש אחת, ואנחנו צריכים לשים לב לזה, ואנחנו נדבר על זה בהמשך הוובינר. דבר נוסף, או בעיה נוספת שיש לנו בתהליך, זה שאנחנו עוצרים מוקדם מדי. אנחנו עושים איזשהו תהליך, אנחנו נדבר אחרי זה על 5Ys ועל כלים שיעזרו לנו לנתח את הבעיות, אז הצירה בשלב מוקדם מדי בעצם לא תאפשר לנו לקדוח מספיק עמוק ולהגיע לסיבות שורש. נושא של חוסר התייחסות רוחבית לבעיה ולפתרונות שאנחנו מציעים. אני רואה את זה גם מתשובות על סקרים, שלפעמים אנחנו מגלים בעיה מסוימת, מזהים סיבת שורש, ומטמיעים את הפעילות המתקנת רק באותו מוצר שזוהתה בו הבעיה. ואם אנחנו רוצים לעשות תהליך נכון, אנחנו רוצים להטמיע את הפתרונות בצורה רוחבית, שפעם הבאה גם בתהליך אחר, למוצר אחר, אם יש בעיה דומה, אז בעצם אנחנו נדע לתת לה את המענה. חיפוש אשמים ולא פתרונות, גם זה אנחנו רואים לא מעט, אז אפשר להאשים כל מיני אנשים בבעיות שלנו, אנחנו יכולים להאשים את הלקוח, אני רואה את זה גם לא מעט, אנחנו יכולים להאשים את הספקים שלנו, את ספקי המשנה בעצם, אנחנו יכולים להאשים את מחלקת האיכות, או את מבקר האיכות, ולהגיד לו למה לא מצאת את האי התאמה, אבל אנחנו יכולים גם לחפש פשוט את הסיבות האמיתיות, ולא להתעסק בחיפוש אשמים. בסדר? בואו ננסה לזכור את זה. והאשמה אוטומטית של מחלקת האיכות, אמרנו בעצם לפעמים אנחנו נוטים להתייחס בעיקר לסיבה, בעיקר שיש לנו תלונת לקוח, איך זה יכול להיות שהמוצר הצליח לצאת, איך הוא נשלח ללקוח, איך הוא נשלח לאלביט למרות שיש בו אי התאמות מאוד ברורות ושניתן היה לזהות אותם בקלות. אז השאלה הזאת היא שאלה טובה, אנחנו צריכים להתייחס אליה, אבל היא לא השאלה היחידה, אנחנו כמובן תמיד צריכים לשאול גם מה קרה בתהליך, מה אפשר לתהליך בעצם לייצר את האי התאמה. נגלה לכם סוד, אנשי האיכות, הביקורת לא מייצרים כלום, אולי קצת ניירות. מי שמייצר זה הייצור, זה התפעול, זה הייצור, זה המחלקות הייצור השונות, הם מייצרים.
והם גם בסופו של דבר הם אלה שמייצרים את האי-התאמות. אז לכן אנחנו צריכים לשים לב לאחריות ולתפקיד של כל תהליך וכל פונקציה בארגון. אז אחת הבעיות של בעצם לתת מענה מיידי, לתת מענה של כיבוי שריפה, זה איזשהו מנגנון שמזין את עצמו של בעיות חוזרות. יש לנו בעיה, אנחנו מכבים אותה, והבעיה חוזרת. על מנת לפתור בעיות בצורה אפקטיבית, אנחנו צריכים לעבוד בצורת השלבים. אנחנו צריכים לעבוד במספר שלבים. עכשיו, אנחנו יכולים לפרק את השלבים האלה ל3, ל6, ל7, ל8, ל9, זה לא כל כך משנה, אני פה אציג איזושהי תפיסה מסוימת, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים לעבוד בצורה שהיא מתודית וכוללת מספר שלבים לפתרון הבעיות. ואסור לנו לדלג על אף אחד מהשלבים האלה בדרך למציאת הפתרונות הרלוונטיים ולמיסוד שלהם בצורה רוחבית. שלושת השלבים המרכזיים שתמיד יהיו בכל השלבים, זה הפעולות המיידיות שאנחנו עושים. אם יש לנו אי התאמה, תמיד יהיה לנו משהו מיידי שצריך לעשות. אנחנו צריכים גם אולי לתקן את המוצר, אולי אנחנו צריכים לעשות איזושהי בדיקה, האם מוצרים לא מתאימים נשלחו לאלביט, בגלל שזיהינו את הבעיה שהיא בעיה דומה לדברים אחרים. בסדר, אז תמיד יהיה לנו איזושהי פעולה שהיא מיידית, ונרחיב עליה עוד מעט. יהיה לנו את הפעולה המעמיקה יותר של איתור וחיסול סיבות השורש, ולא לשכוח את החלק האחרון, שאנחנו רוצים, אמרנו, להתייחס לבעיות כביצי זהב, כהזדמנות ללמוד. ואז אנחנו בעצם, החלק האחרון זה תמיד לקחת את הידע הזה שצברנו, ולהפוך אותו למשהו רוחבי, לעדכן תהליכים בארגון שיתנו לנו מענה לאותה בעיה. אז אם אנחנו ניקח את שלושת השלבים האלה ונפרק אותם לששת השלבים למטה, אז יש לנו את השלבים, אלה בעצם השלבים שפחות או יותר מופיעים גם בתפסים של אלביט. אז יש לנו את שלב אימות והגדרת הבעיה שנרחיב עליו עוד מעט, שלב הפתרון המיידי, השלבים לזיהוי סיבות שורש, מציאת הפתרונות ואימות שלהם, לוודא שהם אכן משיגים את היעדים, בדיקת האפקטיביות של הפתרונות, וכמו שאמרנו קודם, יישום רוחבי. יש תהליך שנקרא 8D, שהוא בעצם גם, הוא לוקח את השלבים האלה של פתרון בעיות, פשוט מפרק אותם ל9 שלבים, קוראים לזה 8D, אבל יש שם 9 שלבים, ובעצם הוא מדבר על אותם דברים שאנחנו נדבר עליהם כרגע, פשוט יש פה קצת רזולוציה יותר גבוהה של השלבים. אבל השלבים הם אותם שלבים שדיברנו עליהם קודם. בסדר? אז אם פעם מישהו יבקש מכם למלא 8D מול איזושהי תלונת לקוח, אז תדעו שזה פשוט אותם מרכיבים של תהליך טיפול בבעיות, פשוט שמפורק לשלבים רבים יותר. אז בואו נעבור על השלבים. השלב הראשון זה בעצם השלב של הפעולה המיידית, ואני אתחבר פה גם לתפסים של אלביט. אז הדבר הראשון שאנחנו מקבלים סקר, אנחנו צריכים לחשוב בצורה מיידית, מה אנחנו עושים על מנת להגן על הלקוח. זה יכול להיות לקוח פנימי, זה יכול להיות לקוח חיצוני. עכשיו מה הכוונה? אם למשל פתאום קיבלנו סקר, מאלביט שנגיד לא הרכבנו אליקולס נגיד במוצר מסוים או אינסרטים, אז אנחנו נקבל את הסקר, אנחנו נטפל בו, אנחנו אחרי זה ננתח סיבות השורש, הכל טוב ויפה, אבל יכול להיות שיש צורך לבצע איזושהי פעולה מיידית. מה יכולות להיות הפעולות המיידיות? מה אנחנו יכולים לעשות על מנת להגן על הלקוח? אז מה שאנחנו יכולים לעשות למשל, זה לבדוק מה קורה עם חלקים במלאי. יכול להיות שיש לנו כרגע חלקים שממתינים למשלוח, ויכול להיות שגם שם יש חוסרים של קשיחים בחלקים. יכול להיות שלפני שבוע שלחנו מוצרים לאלביט, והם עדיין לא נבדקו בביקורת קבלה, או שהם עדיין לא הוכללו בקו, ויכול להיות שגם שם יש תופעה דומה. אז לכן תמיד שקורית בעיה, אנחנו צריכים לחשוב על איזה דברים אנחנו צריכים לעשות כרגע, בשביל להגן על הלקוח. אנחנו יכולים גם לעצור את קו הייצור, אנחנו יכולים לפנות לקבלן משנה שלנו, ולבקש ממנו שיעצור, או שיעשה בדיקות מסוימות. בסדר? זה שלב מאוד מאוד חשוב, על מנת להגן על בעלי העניין הרלוונטיים. בדרך כלל אנחנו עושים את זה תוך 48 שעות.
לא מחכים יותר מדי, רוצים להגן על כל מי שבעצם יכול להיות מושפע מתוך הבעיה. אוקיי, המילה דרך אגב, אתם רואים בתפסים, דרך אגב התפסים גם מוחלט שהתפסים יהיו רק באנגלית, בהתחלה היה גם עברית גם אנגלית, המילוי של התפסים בכל מקרה יכול להתבצע בעברית, אבל חשוב להכיר את המונחים שמופיעים בתוך התפסים עצמם. אז למשל אתם רואים שכתוב בשלב הזה immediate correction / containment action. containment זה הכלה, ופעולה שהמטרה שלה לשלוט בבעיה ולצמצם את ההשפעה שלה לארגון או על הלקוח, למנוע החמרה. יש כאלה שאפילו קוראים לה לעצור את הדימום. עכשיו אני נחתך, הדבר ראשון שאני עושה, אני לא מגלה למה נחתכתי, אני לא אתחיל בחקירה. דבר ראשון שאני עושה, אני שם חוסם עורקים, אם חס וחלילה זה חתך עמוק, ואני רוצה בעצם לעצור את הדימום, להישאר בחיים. אז זה ה-containment action. ה-immediate correction, שימו לב, משתמשים פה במונח correction, לא corrective action אלא correction. correction זה אומר תיקון. מה זה אומר תיקון? אני צריך להתייחס למוצר עצמו. אם למשל עכשיו צריך לעשות rework, או לעשות repair, או צריך להחזיר לספק, או להחזיר ללקוח, אז אלה בעצם השלבים שבהם אני מטפל במוצר עצמו. לפעמים אלביט יגידו לנו שאלביט בעצמם מטפלים בבעיה, הם עושים את הפעולת תיקון או עיבוד מחדש, ולפעמים זה משהו שהם מבקשים מאיתנו לעשות. נגיד שכחנו לסמן את החלק, קיבלנו תלונה, אז עכשיו הפעילות תיקון שנעשה, אחרי שווידאנו שאין פעולות הכלה הכרחיות, אנחנו נשלים לצורך העניין את הסימון הנדרש. בסדר? סימנו לא נכון, נמחוק את הסימון, נסמן מחדש. אז זה חלק של הפעילות המיידית שאנחנו עושים, שמקבלים את התלונה. בסדר? חלק יחסית פשוט, דורש בעצם לבצע דברים בבהילות יחסית, לפעמים, אם יש באמת השפעה על המוצרים, ובסופו של דבר, השלב הזה יחזיר את המוצר למצב שמישות. במידה ולא ניתן להחזיר את המוצר למצב שמישות, יכול להיות שההחלטה בשלב הזה תהיה לפסול את המוצר. ההחלטה על ידי אלביט או על ידי הספק. שלב שני, תמיד בכל תהליך כזה של פתרון בעיות, אנחנו רוצים לעבוד עם צוות, אנחנו לא רוצים לעבוד לבד. ואחד הדברים שאנחנו רואים בסקרים שאנחנו מקבלים מחלק מהספקים, שזה נראה שזה one man show, המנהל איכות, המבקר, המנהל ישב עם עצמו אחרי הצהריים, ובעצם פתר את הבעיה. אז אחד הדברים המאוד מאוד חשובים, זה לא לעבוד לבד, לגבש צוות ולעבוד עם צוות. עכשיו הצוות יכול להיות 2 אנשים, זה יכול להיות 3, זה יכול להיות 5, תלוי במורכבות האירוע. אנחנו רוצים שהצוות יהיה מורכב מאנשים שונים, אם למשל יש לי בעיה בייצור, אני רוצה שאיש מהייצור יהיה שותף לצוות, המפעיל של המכונה. אם יש לי בעיה בתהליך הרכש, אולי קניתי איזה חומר או מוצר לא טוב, אז אני רוצה שאיש ביקורת הקבלה או איש הרכש יהיה שותף איתי בחשיבה. בסדר? אז זה שלב מאוד מאוד חשוב, לא לדלג עליו, לא לנסות לפתור את הבעיות לבד, לבחור אנשים גם עם ראש פתוח, שיכולים גם להקשיב ולתרום, ולא כאלה שהתנגדו, אנחנו מכירים את זה בכל ארגון, יש אנשים שהם קצת פחות קואופרטיביים, אז אנחנו רוצים לבחור את האנשים שמתאימים. אם יש צורך להיעזר במומחים, תביאו מומחה. יכול להיות שאנחנו לא מבינים מספיק בריתוך, או באיזשהו תהליך מיוחד, אפשר להביא מומחה חיצוני, שישב איתנו ויעזור לנו לנתח את האירוע. בסדר? זה מאוד חשוב בשלב הזה, לא לעבוד לבד. אנחנו נדבר בסוף הוובינר, אם יהיה לנו זמן, נדבר קצת על כלי AI, וגם פה זה אחד השותפים שלנו. אנחנו אמנם זה מכונה, אבל אפשר להתייחס אליו קצת כעמית לפעמים לעבודה. מישהו שצריך להקשיב לו, אבל לא צריך מצד שני לעשות בדיוק את מה שהוא אומר. אנחנו נדבר בהמשך על השימוש בכלי AI והסיכונים והיתרונות. השלב השלישי בכל תהליך של הגדרת הבעיה, זה לאמת או להגדיר את הבעיה. מה זה אומר? כשאנחנו מקבלים סקר מאלביט, אלביט בעצם כותבים לנו מה לא בסדר. יש דרישה, יש תוצאה, אומרים לנו, יש לנו בעצם, קיבלנו חלקים שהתקבל תכונות כאלה ואחרות, בניגוד למה שנדרש בסרטוט או במפרט. הדבר ראשון להבין, לוודא שהבנו
את הבעיה. כי אם אנחנו לא הבנו את הבעיה, אנחנו לא נוכל לטפל בבעיה. עכשיו, יכול להיות שבאלביט לפעמים מגדירים את הבעיה בצורה שהיא קצת שונה ממה שאנחנו מכירים. יכול להיות שמבחינת אלביט יגידו לנו, יש פה חלקים עם כתמים, וזה לא נראה טוב, אבל אנחנו כחברה שעוסקת בתהליך של ציפוי וצביעה למשל, יכול להיות שנדע להגדיר את זה בצורה יותר מקצועית, יותר נכונה. אז גם אם אנחנו מקבלים הגדרת בעיה מאלביט, אנחנו רוצים להסתכל עליה, לראות שהבנו, ומקסימום לזקק אותה. עכשיו, אם זיקקנו אותה, ותגדרנו אותה בצורה שיותר ברורה לנו, כדאי לתקשר את זה עם אלביט וחזרה. להגדיר, קיבלנו את התלונה, אתם הבחנתם שיש כתמים, הכתמים הם תופעה שנקראת XY, ואנחנו נטפל בזה. בסדר? שיהיה איזושהי הבנה בין שני הצדדים, שאנחנו מבינים ומסכימים על נוסח הבעיה. אם צריך, להוסיף עוד מידע. יכול להיות שאלביט עשו ביקורת קבלה, מצאו חלק אחד לא תקין, מבחינתם סיימו, מבחינתם מחזירים לכם את המוצרים, מדובר על תוכניות גימה שמבוססות על 0 קבלה, C שווה 0, ולכן אם יש בעיה, בעצם אלביט לא יעשו מיון, הם יחזירו לכם את המוצרים. אנחנו, או אתם כספקים, תעשו מיון, ואז בעצם יכול להיות שתוכלו להגדיר את הבעיה בצורה יותר ברורה. אם אלביט מצאו אולי חלק אחד מתוך 100, אתם אחרי המיון מצאתם 25 מתוך 100, וזה כבר בעיה שונה לחלוטין מחלק אחד מתוך 100. צריך להסתכל עליה אחרת, צריך לנתח אותה אחרת. בסדר? לכן מאוד מאוד חשוב להגדיר את הבעיה בצורה מדויקת, ולהוסיף את המידע מתוך התהליך שלנו. יש כל מיני דרכים ושיטות להגדיר את הבעיה, אז יש פה ככה המלצה של איך בעצם אנחנו רוצים להסתכל על בעיה. אנחנו יכולים להגדיר מהי הבעיה, שזה התיאור המפורט של האי התאמה. לפעמים אנחנו רוצים להוסיף מידע כמו איך התגלתה הבעיה, באיזה תנאים, יכול להיות שבזמן שהלקוח הרכיב את המוצר כבר על מערכת שלו, ויכול להיות שזה בשלב ביקורת במקור שנשלחה על ידי אלביט. בסדר? זה גם מאוד מאוד שונה, כי ההשלכות בסופו של דבר הן שונות. מתי מבחינת זמן, איפה, באיזה מיקום, ועל ידי מי הפונקציה, אם זה אנחנו בביקורת סופית, המבקר בקבלה, או מתקין של הלקוח. השלב הבא, אחרי שהגדרנו את הבעיה בצורה ברורה, זאת אומרת, וידאנו שהגדרת הבעיה היא נכונה ואנחנו יכולים לעבוד איתה, והצוות הסכים על הגדרת הבעיה, אנחנו נכנסים בעצם לחלק האומנותי. מה זה אומר החלק האומנותי? פה זה כבר דורש מאיתנו יצירתיות ומחשבה פתוחה, על מנת שנוכל לאתר את כל הסיבות שבגינן הבעיה הזאת קרתה. אז כשאנחנו באים לאתר את הסיבות, אנחנו יכולים להפריד בין סיבות שהן סיבות שורש, root cause, אותן סיבות בתוך התהליך עצמו, שבסוף רצף של אירועים גרם לאותה בעיה להיווצר, וסיבות אחרות שהן סיבות שהן תורמות, contributing causes, סיבות תורמות או מטרימות, או גורמים תורמים, שבעצם הם כשלעצמם לא גרמו לאי התאמה, אבל הם השפיעו עליה, השפיעו על היכולת של האי התאמה הזאת להתממש. לפעמים נותנים דוגמה בשביל להמחיש את הדבר הזה בצורה הכי ברורה, למשל חס וחלילה תאונת דרכים. עכשיו יכול להיות שבזמן התאונה אז היו כל מיני סיבות, יכול להיות שנהגנו תחת השפעת סמים ואלכוהול במהירות מופרזת, ובנוסף היה ערפל. עכשיו הערפל הוא בעצם סיבה שהיא סיבה מטרימה, היא לא, כשלעצמה זה שיש ערפל, זה לא אומר שחייבת להיות תאונה, אבל אם אנחנו נחבר את כל הגורמים האלה ביחד, יכול להיות שנגיע למצב שאנחנו מעלים את הסיכון לאי התאמה או לתלונה, ולכן אנחנו רוצים להתייחס גם אליהם. עכשיו ערפל זה משהו שאין כל כך מה לעשות איתו, אבל בסיבות המטרימות יש לנו מה לעשות. אז אנחנו נראה דוגמאות בהמשך. אז אחד הכלים המקובלים והפשוטים, וגם שמופיעים בטופס של אלביט, אם אני אלך רגע אחורה, אתם רואים שכתוב פה root cause, יש פה אפשרות לעשות ניתוח של 5 whys, עם שאלות ותשובות, ואחרי זה יש לנו את המסקנה. עכשיו אתם רואים שמה שכתוב פה כתוב optional, אנחנו לא חייבים לעבוד בשיטה של 5 whys, אני היום אזכיר 2 שיטות שאני מקווה שתאמצו ותשתמשו בהן, אבל בסופו של דבר אחרי שעשינו את הניתוח, וניתוח לפעמים צריך הרבה יותר מכמה שורות,
יכול להיות שזה איזשהו גיליון אחר, שעבדנו עליו ועשינו את התהליכים, ובסופו של דבר אנחנו רוצים בעיקר לראות שהגענו לסיבות הנכונות. הסיבות הנכונות יכולות להיות סיבות שורש, אותם כשלים ראשונים בתהליך עצמו שגרמו לרצף אירועים שיצרו את הבעיה, או סיבות שהן סיבות מטרימות, דברים שזיהינו בתוך מערכת ניהול האיכות, בתהליכים השונים, שאפשרו לבעיה הזאת להתממש. אחת הדוגמאות ל-contributing cause, זה למשל, למה חלק לא מתאים הצליח לצאת מהארגון. יש מונח בעולם התעופה שנקרא escape, ברחן בעברית. מה זה escape? escape זה אומר, משהו לא מתאים, לא תואם לדרישות, הצליח לעבור את כל מנגנוני הסינון שלנו בתוך הארגון, כולל הבקרות הסופיות, והצליח להגיע ללקוח. אז אחד הדברים שאנחנו תמיד חוקרים, שאנחנו מנסים להבין למה יש לנו סקר, זה גם למה הבעיה הזאת התממשה במקור, מה קרה בתהליך שאפשר אותה, וגם מה אפשר בתהליך הבחינה, או הבקרות שהגדרנו, לבעיה הזאת לעבור משלב לשלב, עד לשלב שהגיע ללקוח. יכול להיות שיש לנו בעיה שהתחילה בפעולה מאוד ראשונית בתהליך, ואיכשהו הצליחה לחמוק מכל הבקרות. עכשיו זה לא אומר שהבקרות האלה הם השמות במרכאות, או הם ה-root causes לסיבה, הם פשוט תרמו לעובדה שבעצם בסוף המוצר הגיע ללקוח. בסדר? אנחנו תמיד מתייחסים לשני הדברים האלה. אז בואו נדבר קצת על 5 Whys, ונראה איזושהי דוגמה. אז למשל, בהרבה מאוד מהסקרים, בסופו של דבר הם תלונות, התאמות, שנוגעות לחריגות מימדיות, ואנחנו כבר רואים מהסטטיסטיקה של השנה האחרונה. לצורך העניין יש איזושהי מידה, במקרה שלנו מידה קריטית, עם מידה וטולרנס מסוים, והתקבל חלק בחריגה, 5 חלקים מתוך 30 שסופקו, התקבל עם חריגה מסוימת. בסדר? ואז בעצם השאלה הראשונה היא, למה בעצם המידה יצאה מהתחום המותר? למה היא חרגה? ואם אנחנו ניגע בדבר הראשון, שבעצם ייצר את המידה הזאת, זה היה כלי עיבוד. אז אנחנו נותנים פה איזושהי תשובה, אחרי שעשינו בדיקה, עשינו צוות, ישבנו עם העובד, לא ניסינו מהמשרד לפתור את הבעיה, ישבנו עם האנשים שנמצאים בשטח, שאלנו אותם למה, מה קרה, אז הוא אומר, כן, החלק הזה, בקושי כזה וכזה, הכלים נשחקים, והשחיקה של הכלי גרמה בסופו של דבר לאיזושהי חריגה במידה. עכשיו, אם היינו עוצרים פה, היינו אומרים, הנה מצאנו את סיבת השורש, בואו נכתוב לאלביט כלי שחוק, נעבור הלאה. עכשיו, כלי שחוק זה לא סיבת שורש, אנחנו רוצים להבין למה בעצם השתמשו בכלי שהוא שחוק. ואנחנו שואלים שאלות נוספות, למה הכלי נשחק במהלך הייצור? אז בעצם אנחנו אומרים שלא בוצע מעקב אחר משך החיים של הכלי. לא הוגדר בעצם, אף אחד לא בדק כמה שעות אפשר לעבוד עם הכלי, ומה הבלאי הזה יכול לגרום לכלי לאורך זמן. ואנחנו שואלים למה לא הוגדר מעקב? אז אנחנו מקבלים תשובה שלא הוגדרה איזושהי שיטה שמבוססת על הסיכון הזה, ספציפית לחלק הזה, לבצע את המעקב. ואז אפשר לשאול גם למה לא בוצע תהליך של הניהול סיכונים, והתשובה יכולה להיות שאין תהליך סדור, שמחבר בין הדרישות שמופיעות בסרטוט, לדיוקים של הכלי. וגם פה אנחנו יכולים לשאול למה ואיפה זה צריך לבוא לידי ביטוי, ובסופו של דבר אנחנו כן יכולים להגיע לאיזושהי סיבה, שלא קיימת שיטת עבודה סדורה לבקרת כלי עיבוד בתהליך הייצור, על בסיס דיוקים, סקר סיכונים וכדומה. ואז ברגע שנגדיר שיטה כזאת, למשל בסקר חוזה, אנחנו אומרים למישהו, תזהה, אם מדובר על חומר מסוג X, ויש מידות מדויקות או מידות קריטיות, אז בוא נעשה מעקב שימושים. נגדיר את זה כנוהל קבוע בחברה, שזה מה שאנחנו עושים על מנת להימנע ממשלוח או ייצור של חלקים חריגים. ואז אמרנו שאנחנו עושים 5 Whys, אנחנו בעצם הלכנו רק בכיוון אחד. פה הלכנו בכיוון של למה ייצרנו בעצם חלק שהוא חורג במידות. והדבר השני שאנחנו רוצים לשאול, אמרנו זה מאוד חשוב, למה לא גילינו את החריגה? שזאת שאלה גם מאוד מאוד לגיטימית. ואנחנו שואלים למה לא גילינו את החריגה בביקורת בתהליך, כי לא הוגדרה שיטה לביקורת אפקטיבית.
הכלי השתמשו בכלי לא נכון, ולא תיעדו בעצם את התוצאות של אותה מידה במהלך התהליך. ואז גם פה אנחנו יכולים בעצם לשאול כל פעם למה, ולהגיע בסוף למשהו שיכול לעזור לנו להגדיר תהליך, שבעתיד ימנע מצב שאנחנו לא נזהה את החריגות האלה. כמו למשל להוסיף בביקורת בתהליך את המידות הקריטיות בשלבים מאוד מוקדמים. אפשר אפילו לעשות בדיקה 100% ולזהות מגמות. לא ניכנס יותר מדי לכלים ושיטות, אבל יש תרשימי בקרה, ויש כל מיני כלים שאנחנו יכולים בעצם להגדיר, על מנת שאנחנו נימנע ממצב כזה שיש לנו חלקים חריגים, ולא נוכל לזהות אותם בשלבים מוקדמים. כלי נוסף, שמאוד חשוב להכיר בניתוח סיבות שורש, כלי שנקרא תרשים עצם דג, אישיקאווה, זה אותו בחור יפני שהמציא את הכלי, את השיטה, ובעצם מה שהשיטה הזאת עושה, היא עוזרת לנו קצת לחשוב, היא ממקמת אותנו במקומות מסוימים, ועוזרת לנו להגיע לכיוונים או לאפשרויות שבהם אנחנו רוצים להעמיק ולחקור ולזהות את הסיבות שורש. איך השיטה הזאת עובדת? אנחנו רושמים את הבעיה בצד אחד, ובצד שמאל יש לנו את העצמות של הדג, זה בעצם התרשים עצם דג, העצמות של הדג, שכל עצם כזאת בעצם היא קטגוריה, היא מיוחסת לקטגוריה מסוימת. עכשיו, אם אתם תסתכלו רגע על הקטגוריות פה, אני שנייה קופץ לשקף הבא, מי ששם לב בטופס של הסקרים של אלביט, יש דף שמפרט קודי סיבות. זה משהו שאתם בעצם נדרשים אחרי שביצעתם את החקר תקלה, וזיהיתם את הסיבות שורש, אתם צריכים לשייך את הסיבה לקוד מסוים. הדבר הזה משמש לשני דברים. אחד, המטרה הראשונה זה לעזור לאלביט לנתח, לנסות להבין איפה יש את רוב הבעיות לספקים, ואולי אחרי זה לעזור להם להשתפר בנקודות מסוימות. הדבר השני שאפשר לעשות עם הדבר הזה, זה יכול לעזור לכם במסגרת החקר תקלה, כי בעצם אנחנו יכולים להסתכל על אותם קטגוריות, להציב אותם כמו שעשיתי פה, בתוך תרשים עצם דג, ושאני בא לנתח אירוע מסוים, אני יכול לנסות להבין מה המאפיינים של התהליך לא פעלו בהתאם לנדרש, ואפשרו לבעיה הזאת להתממש. עכשיו, השיטה הזאת בעצם עובדת על סיור מוחות, יושבים 2, 3, 4 אנשים, מציגים את הבעיה, וזורקים בעצם את כל הדברים, את כל הנושאים שבהם הכשל הזה יכל דרכם להתממש. זה עדיין לא סיבות שורש, אנחנו עדיין מדברים פה בצורה קטגורית, אנחנו רוצים להבין איזה ומה מהענפים האלה בעצם גרמו לאפשרות לאי התאמה להתממש. בסדר, למשל בדוגמה שלנו, אנחנו יושבים קבוצה של אנשים, עובדים מול התהליך, מול הטכנולוג, מול האנשים שהגדירו את הדרישות השונות, ואומרים, אוקיי, מה יכול להיות הסיבות שבגינם אנחנו נייצר חלק לא בהתאם למידות? אז יכול להיות שהעובד עבד לא בהתאם לסרטוט, יכול להיות שהחומר גלם היה שונות בחומר, הגיע חומר אחד יותר קשה, יותר רך, וזה גרם לאיזושהי שונות במידות. יכול להיות שהיו השפעות סביבתיות, הטמפרטורה והלחות באולם הייצור השפיעה על המידות. יכול להיות שהיו חסרים הוראות עבודה. יכול להיות שגם תכנון התהליך לא היה נכון. ומה שיפה בתרשים עצם דג, שאין תשובה אחת נכונה, יש לנו הרבה תשובות נכונות, שבעצם מה שאנחנו עושים בתהליך הזה, אנחנו בדרך כלל מסמנים אותם, ואחרי זה עושים drill down. אם למשל הגענו למסקנה ששחיקת כלי, הוא משהו שיכול באופן משמעותי להשפיע על היווצרות הבעיה, אז אני לא מסתפק ואומר שחיקת כלי, אני עכשיו עושה drill down, כמו שעשינו קודם. אני עושה 5 whys, אני מתחיל לנתח את האירוע, ומנסה להגיע בעצם לסיבות שבגינן עבדתי עם כלי שהוא שחוק. כנ"ל לגבי כל אחד מהדברים האחרים. לפעמים נגלה שיש לנו בעיות בשיטות עבודה, לפעמים נגלה שהבעיות קשורות באמת להשפעות הסביבתיות, והרבה פעמים אנחנו נגלה שהדברים קשורים לניהול. היה בחור חכם בשם אדוארד דמינג, כל אנשי האיכות בוודאי מכירים אותו, הוא אמר שיותר מ-80% מבעיות בכל ארגון, בסופו של דבר קשורות לניהול. ההחלטות של המנהלים, לדרך שבה הם
מממשים את התהליכים או תומכים בתהליכים בארגון. בסדר? אז גם אנחנו הרבה פעמים נצליח להגיע דרך החקרים האלה, שצריך לשפר את תהליכי הניהול. וכל מה שכתוב פה, כל העשיים האלה, הם בעצם מתוך הרשימה של קודי סיבות שורש שמופיעות בטופס סקאר של אלביט. בסדר? אז זאת השיטה שאנחנו עובדים איתה. אני רוצה רגע לגעת בשני דברים. אחד לגבי שיטות. כשאנחנו כותבים הוראת עבודה לתהליך מסוים, אני אשאל אולי את דניאל שיעזור לי. כן. מה הסיבה שבגינה אנחנו כותבים הוראת עבודה? מה אתה אומר? רגע, הנה, עכשיו שומעים אותי בטח. כן. תראה, קודם כל, לדעתי, כן, כותבים בשביל כשיש נוהל, אז אתה יודע שא' תהיה אדירות באותה פעולה שאנחנו רוצים לקבוע אותה כמשהו שזה תקין, ושלא תהיה סטייה בסוף מה שקבענו, מה שכתבנו בנוהל, זה מה שצריך לקרות. זו הכוונה. נכון. לכוון את האנשים לעשות מה שצריך, ואחרי חשיבה מסוימת והכל, ושתהיה אדירות באותה פעולה, כשאנחנו מפיצים את הנוהל בין כולם. מעולה. אז אני רוצה רק להוסיף לזה שני אלמנטים שלפעמים לא חושבים עליהם. מה שאמרת, באמת, זה המחשבה שלנו לגבי נהלים. לפי המחשבה הזאת, דרך אגב, הרבה פעמים אנחנו יכולים להגיד שנגיד עכשיו אני נוהג בכלי רכב. האם אני צריך שההוראת עבודה לאיך אני נוהג בכלי רכב תהיה פתוחה במהלך כל הדרך, על מנת שאני אדע איך לנהוג? רגע, אתה שואל אותי. אז טוב, שאלה רטורית, אז כמובן שלא. למה לא? כי אנחנו מתבססים על זה שיש תהליך הכשרה. יש את החוקים, מישהו כתב אותם, זה ספר מאוד גדול של דרישות חוקים וכללים איך אני מתפעל כלי רכב. אבל בסופו של דבר אין ציפייה שהנהג, הבן שלי עכשיו הוא נהג חדש, אז תוך כדי נהיגה יפתח את חוקי התנועה ויקרא, אלא התהליך שהוא עבר, זה שהוא למד תיאוריה, ואחרי זה עשה לימודי נהיגה, ואחרי זה נסע עם חונך, OJT. התהליך הזה בסוף מבטיח שהוא ידע בעצם להפעיל את התהליך כמו שצריך. אז למה בכל זאת אנחנו צריכים את החוקים והכללים? כי זה הפרקטיקה הכי טובה שקובעה בעצם במהלך השנים. הגיעו למסקנה שככה צריך לנהוג וככה צריך להתנהל במסגרת הסדרי התחבורה לצורך העניין. אז גם בארגונים שלנו אנחנו כותבים הוראות עבודה כי בעצם לקדנו את הידע הטוב ביותר שמתאר איך לבצע תהליך, אבל אם אנחנו נצפה מהעובדים כל הזמן רק לקרוא את הנהלים ובהתאם לזה לעבוד, יהיה לנו בעיה. אנחנו צריכים לדאוג להכשיר את העובדים בהתאם לנהלים, אם יש שינוי בנוהל, צריך לתקשר את השינויים בנהלים האלה, אבל בסופו של דבר, אם הנוהל נדרש בשביל לבצע פעולה, כנראה שהנוהל מסובך מדי, והתהליך מסובך מדי. אז לכן אנחנו צריכים תמיד לזכור שהמטרה של הנוהל זה באמת ללכוד את הדרך הכי טובה של לבצע דברים, אבל זה לא המטרה שהבן אדם יעמוד כל הזמן ויסתכל על הנוהל הרלוונטי. אז הנהלים צריכים להיות פשוטים וברורים ועדכניים, העדכניים זה מאוד מאוד חשוב, ואם החלטנו לשפר משהו, אז אנחנו נלך לנוהל ונשפר את התהליך. כל זה בתנאי שאנשים עובדים לפי הנהלים, וזה לפעמים אתגר לא קטן. הדבר השני שהזכרנו, הזכרתי קודם, זה את האנשים. בסופו של דבר אנחנו תלויים באנשים, בשביל שיבצעו את התהליכים בהתאם לדרישות הרלוונטיות. והנושא של האנשים זה האתגר הכי גדול. בסופו של דבר, עד שהרובוטים יחליפו אותנו, אומרים כנראה שזה לא ייקח עוד הרבה זמן, וה-AI והרובוטים יחליפו אותנו בכל מה שאנחנו עושים, נכון? אבל עד שהם יעשו את זה, אז בינתיים יש אנשים בכל מקום, ואנחנו תלויים בהצלחה של התהליכים לצורך המימוש של הדרישות. בסדר? ולכן אני רוצה קצת לדבר על הנושא של הגורם האנושי. לא אמרתי קודם, לגבי שאלות, יש לנו בעיקרון אפשרות ל-Q&A, אם יש לכם שאלות, אני מקווה שאתם נגישים ל-Q&A, ויכולים בעצם לרשום את השאלות. כן, כבר יש שאלות ששואלים פה. יופי, אז אנחנו נרכז את השאלות, ובסוף המפגש, מה שאני יכול לענות אני אענה, מה שדניאל ואנשי אלביט יכולים לענות, הם יענו. בסדר? אז זה רק לגבי השאלות.
אוקיי, אז בוא נדבר רגע על הגורם האנושי, אני חושב שזה נושא מרתק, מאוד חשוב, לא נלקח מספיק ברצינות בהרבה מאוד ארגונים, ובתקינה יותר מתקדמת כמו ב-S900 בתעשיות התעופה, חלל וביטחון, מתעסקים הרבה עם הדבר הזה, מתוך הבנה שבסופו של דבר, אם אנחנו לא נדאג לדבר הזה שנקרא אדם בתוך התהליך, אנחנו לא נוכל לממש את הדרישות בהתאם למה שהיינו רוצים. אז בואו נדבר רגע על ההגדרה של ה-Human Factor, הגורם האנושי. אני אקריא רגע את ההגדרה, היא הגדרה, אני חושב שהיא מאוד מאוד קולעת. הגורם האנושי הוא דרך שבה אנשים, תהליכים, סביבת עבודה, ארגון וציוד, כולם עובדים ביחד כמערכת. כל אחד שיחשוב עכשיו על הארגון, על המפעל שלו, יש שם סביבת עבודה, ויש תהליכים, ויש נהלים, ויש ציוד, ויש שיטות עבודה, ובסוף כולם צריכים לעבוד ביחד. המשפט הבא, אני חושב שהוא המשפט המפתח. הפרט נמצא באמצע. תסתכלו גם על האיור. באמצע המערכת. הפגמים במערכת משפיעים על הביצועים של הפרט. מה זה אומר? למשל, אם יש לי נהלים מסורבלים, הם ישפיעו על היכולת של העובד לבצע את העבודה בהתאם לדרישות. וכל הפגמים בפרט משפיעים על המערכת. למשל, אם העובד קצת לא מרוכז או מבולבל או עייף או שיקור, הוא יכול להשפיע על המערכת. וזהו, זה כל הסיפור. בעצם בעולם של ה-Human Factor אנחנו מדברים על הקשר הזה. איך הארגון משפיע על הבן אדם, ואיך הבן אדם משפיע על הארגון. אם נצליח להבין את זה, בתוך הארגון שלנו, אנחנו נוכל לחולל פלאים. זה איך אנחנו עושים את זה. אז יש כל מיני שיטות וגישות וכלים, אני רק ככה אגע בנושא הזה באופן כללי. אם אנחנו מדברים על תהליך מסוים, ובשלב מסוים בתהליך יש לנו אפשרות לעשות טעות או שגיאה. אני רוצה רגע להקשות על דניאל עוד פעם. תמיד אנחנו אומרים human error, כשאנחנו אומרים human error, אנחנו בעצם מתרגמים את זה לטעות אנוש, אבל error, אם נתרגם את זה לעברית, זה שגיאה. עכשיו, מה ההבדל בין שגיאה לטעות? וזאת השאלה, דניאל, שאלה טריקית. איזה שאלות יש לך פה, טעות או שגיאה? לדעתי שגיאה זה אמור להיות משהו שהוא כביכול, משהו שהוא לא במודע. יפה מאוד. וטעות זה אולי משהו שהוא נעשה, פחות יודע להסביר, כן? אוקיי. בדיוק. אז מה שדניאל אמר, קלה בול בעצם, וגם לפעמים זה אינטואטיבית, כי אנחנו אומרים למשל, עשיתי טעות, נכון? לפעמים אני בדרך לעבודה, וקיבלתי החלטה, אמרתי, הווייז אמר לי לנסוע מפה, אני קיבלתי החלטה, לא, אני יודע יותר טוב, אני אסע דרך קיצור. ואז אני מגלה שבדרך קיצור שלי יש פקק של 4 שעות. ואז אני אומר, שיט, אני לא אומר עשיתי שגיאה, אני אומר, עשיתי טעות, טעיתי. קיבלתי החלטה שבסוף היה לה תוצאות לא טובות. מה זה שגיאה? למשל, אני לפעמים מקליד במחשב ומחליף אותיות. אז עשיתי שגיאה, שגיאת הקלדה או שגיאה אחרת. בעצם משהו שעשיתי בלי לשים לב. וזה מאוד מאוד חשוב להבין את ההבדלים בין שגיאות לטעויות, כי בסוף אנחנו מטפלים בהם בצורות אחרות. טעות יכולה לעשות על ידי עובד, כי למשל, הוא לא מאמין שמי שכתב את הנהלים יודע מה הוא עושה, ולכן הוא מחליט ויודע יותר טוב. ושגיאה יכולה להיווצר מזה שיש איזשהו תהליך שנגיד מצריך מאיתנו להתבסס על זיכרון. אני עכשיו צריך ללכת לאיזה מכונת סימון ולהקליד איזה קוד או מספר חלק. ואז אני יכול בדרך פשוט לשכוח, או להתבלבל, או להחליף אותיות. בסדר? לכן הטיפול שלנו הוא טיפול שונה, בין שגיאות לטעויות, וחשוב מאוד להכיר את ההבדלים האלה. אז למה אני טועה או שוגה? אז יש איזשהו מדע שנקרא, הוא פותח בעולם התעופה, החזקתי, נקרא dirty dozen, 12 המלוכלכים או 12 המחלות, שבעצם דרכם אנחנו יכולים לנסות לזהות סיבות לטעויות או שגיאות שאנשים יכולים לעשות. בסדר? והקטגוריות האלה הן די מעורבבות, הן כוללות גם שגיאות וגם טעויות, לכן אני פחות אוהב אותו, אבל אפשר להשתמש בו. מה למשל אחת השגיאות שאנחנו עושים בהרבה מאוד מקרים, שנובעות בגלל הסחות דעת. אנחנו נמצאים עם הטלפון ליד המכונה, ועכשיו במקום להקליד מספר, איזה קוד במכונה, אני מקליד בטלפון.
או מישהו בדיוק מתקשר והייתי באמצע פעולה, ועד שאני חוזר בעצם כבר שכחתי מה עשיתי. אז הסחות דעת הם משהו למשל שמאוד מאוד משפיע על היכולת שלנו לבצע את העבודה בהתאם לדרישות. יש ארגונים מסוימים שהגיעו למסקנה, שהם אומרים שבעמדות העבודה, במהלך יום העבודה, אין טלפונים ביד עמדות העבודה. זה גם החלטה שאפשר לקבל על מנת למנוע טעות כזאת, שגיאה כזאת, סליחה. מה יכול להיות טעויות בתוך העולם פה? למשל, יש פה נורמות עבודה שליליות. אחד הדברים של ארגונים מאוד מאוד קשה להתמודד, זה המשפט הזה, כי ככה תמיד עשינו את זה. בסדר? יש אנשים בכל ארגון שככה תמיד עשינו את זה, זה שזה לא כתוב בנוהל וזה שזה לא קשור לנוהל, לא מעניין אף אחד, וזה נורמות עבודה שליליות, זה החלטות שאנשים לוקחים, בצורה מודעת, לעבוד בניגוד לנהלים, בגלל שככה מקובל לעשות אצלנו. אז הדברים האלה באמת מאוד מאוד קשים לטיפול, אבל יש להם פתרונות. זה הנושא של התרבות, איליה הזכיר את זה קודם, שבעצם הולכים לתת דגש לנושא של תרבות לאיכות, זה בדיוק זה, התרבות לאיכות, זה דברים שמתעסקים בנורמות עבודה שליליות, ובחוסר אסרטיביות ובעודף אסרטיביות, ובכל מיני דברים שבסוף יכולים לשפר את היכולת שלנו לקבל החלטות. אז אני אחזור רגע לתרשים, אז יש לנו תהליך, אנחנו יכולים לשגות או לטעות, אם היינו יכולים למנוע את השגיאה מראש זה מעולה, אבל אם כבר טעינו עדיף שנגלה אותה אחרי הטעות, ואם לא עשינו את זה, זה יהפוך להיות פגם, אי התאמה. בסדר? מישהו עכשיו צריך להזין תוכנית למכונה, יכול להיות שאני יכול למנוע אותה טעות בהזנה, את הטעות של ההזנה של התוכנה הלא מעודכנת בשלב לפני ביצוע טעות, יכול להיות שכבר מישהו הזין את התוכנית למכונה, ואז יש לי איזשהו מנגנון בקרה, ואם לא, הדבר הזה פשוט יהפוך להיות פגם, מישהו ייצר חלקים שלא עומדים בדרישות. אז אני עוד מעט אדבר על פתרונות שקשורים לגורם האנושי, בסדר? כרגע נשארנו את זה ברמה של מה הסיבות, אבל עוד מעט נדבר קצת על פתרונות. אז באופן כללי לגבי פתרונות, החלק הזה בטופס, אנחנו בעצם כותבים מה ה-corrective action, corrective action זה אותן פעולות מתקנות, לא לבלבל עם corrective action זה ממש פעולות שאנחנו עושים אחרי שזיהינו את סיבות השורש, על מנת לנטרל אותם. אנחנו רוצים שתמיד יהיה לנו קשר ישיר בין הסיבות לפעולות המתקנות. זה אחד הדברים שאנחנו מזהים שיש פער בהרבה מקומות, שיש חוסר קשר בין הסיבות לפעולות המתקנות. אז אם יש לנו בעיה שקשורה לתהליך הכשרת העובד, הפעולה המתקנת חייבת להיות קשורה לתהליך הכשרת העובד. אם יש לי בעיה שקשורה לבקרה של כלים, שימוש בכלים, הפעולה המתקנת תהיה יישום של איזושהי בקרה על שימוש בכלים. זה מאוד פשוט, ברגע שיש לנו סיבות שורש מדויקות, אנחנו יכולים לנקוט בפעולות מתקנות שמדויקות לסיבות שורש. אז מה אנחנו רוצים בעצם לעשות? אנחנו רוצים לחשוב על פתרונות שימנעו מהבעיה לחזור, שהם יהיו תחת הבקרה שלנו. מה זה אומר? אנחנו לא יכולים לכתוב פה פנטזיות. אנחנו יכולים לכתוב בפעולות המתקנות, עכשיו נחליף את כל העובדים ברובוטים AI אוטומטיים, שכבר לא נצטרך יותר עובדים, ולכן אנחנו גם לא נעשה טעויות. אז אם אין לנו כלים ואפשרות ומשאבים לעשות את זה, אין טעם לכתוב דברים כאלה. בסדר? אנחנו נמצא פתרונות שגם ההחזר, ה-ROI זה לא מילה גסה לאנשי איכות, ההפך, ה-return of investment זה נושא מאוד מאוד חשוב שאנחנו מפתחים פעולות מתקנות. אנחנו רוצים שהפעולות המתקנות יחזירו את ההשקעה ויהיו אפקטיביות. אנחנו צריכים להגדיר, אתם רואים שפה יש מקום לכתוב אחריות ולוז, שיהיה ברור מי עושה ועד מתי. אנחנו צריכים להגדיר מראש, נכון, ניגע בחלק האחרון, איך אנחנו בודקים את האפקטיביות. עשינו פעולה מתקנת, אם היא לא אפקטיבית, אנחנו לא עושים עוד פעם פעולה מתקנת, אנחנו צריכים לחזור לניתוח סיבות שורש. זאת אומרת שפספסנו משהו בחקר שלנו. אז לכן יש קשר ישיר פה בין הנושאים האלה. אנחנו בוחרים את השיטה ואת הקריטריון לבדיקת אפקטיביות, מוצאים את הפתרון האופטימלי לכל השותפים,
שוב, הדגש פה זה לכל השותפים, זאת אומרת, אם מחלקת הייצור תיפגע בגלל פתרון שמחלקה אחרת הציעה, זה יכול להיות פתרון שהוא לא אופטימלי. ובסוף אנחנו רוצים למסד את הפתרון באופן רוחבי, נדבר על זה בחלק הבא. לגבי פתרונות, אני רוצה לדבר רגע על כללה שנקראת, זה לא כללה, זה ברכה שנקראת פוקיוקה. שמעת על זה דניאל, פוקיוקה? בטח, מה זה? מוכר מאוד. כן. זה פלאג אנד פליי כזה, לא? משהו בסגנון. בדיוק, אז אנחנו מכירים בעצם את היישום של זה כפלאג אנד פליי, כמשהו שבעצם שקע-תקע, שאנחנו בונים פתרונות כאלה שלא יאפשרו לנו בעצם לטעות. בפועל זה טיפה יותר מתודה שפותחה בין יתר הכלים של TPS, של Toyota Production System, שאחד הכלים שהם מאוד אוהבים זה בעצם למצוא פתרונות שהם פתרונות כאלה שימנעו בסוף את אותם, זוכרים את הטעויות והשגיאות של האנשים, אז אלה בדיוק הפתרונות שאמורים לתת לנו את האפשרות לצמצם את אותו סיכון שאנשים יעשו שגיאות או טעויות, ואם הם יעשו, יהיה לנו קל לזהות אותם. בסדר? בדרך כלל זה פתרונות מאוד פשוטים וחכמים, יש פה הרבה מאוד יצירתיות הרבה פעמים בפתרונות של הפוקיוקה. המטרה זה לזהות ולמנוע שגיאות לפני שהן מתרחשות, במקום לתקן אחרי, ובמידה ועשיתי שגיאה, אז גם הפתרונות של פוקיוקה מאפשרים לי להדליק נורה אדומה ולהגיד לי, תיזהר, לפני שאתה ממשיך, יש פה כנראה איזושהי בעיה. אז הפילוסופיה של הפוקיוקה, שבאנגלית קוראים לזה mistake proofing, זה גם התרגום מיפנית, להכיר בכך שאנשים הם אנשים, ויש להם מגבלות מסוימות, ויכולים גם לעשות טעויות, אבל לכבד את האינטליגנציה שלהם. בעבר היה מונח שנקרא idiot proof. שמעת על זה, דניאל? אז idiot proof זה קצת מזלזל בעובד, כאילו זה משהו שאומר, אני עכשיו יגן על התהליך בפני אידיוטים, אנשים שהם פחות אינטליגנטים, אבל הכוונה היא בדיוק הפוכה בפוקיוקה. אומרים, בוא נכבד את האנשים, נכיר ביכולת שלהם לטעות במקומות מסוימים, ולכן בעצם לא נציב מכשול בפני העיוור, ונמצא פתרונות יצירתיים. אנחנו לא מוכנים לקבל טעות אנוש, שמתעסקים בפוקיוקה, אפשר להגיד טעות אנוש ולעבור הלאה. טעות אנוש זה משהו בתוך השרשרת של האירועים, שגרם למה שאנחנו צריכים לנסות למצוא פתרונות שימנעו את המצב הזה של טעות אנוש. בסדר? אז רוב הכשלים שאני מניח שגם אתם מתמודדים איתם, אתם תראו שבסוף זה קשור לאנשים, לרוב הכשלים זה שגיאות שלא טופלו, מישהו אמרנו טען כלי לא נכון למכונה, הוא עשה שגיאה או טעות, ובסוף זה גרם בעצם לאי התאמה, כי אף אחד לא טיפל בזה. ולכן אם אנחנו נצליח למנוע את השגיאות האלה במקור, או לגלות אותם בשלבים מוקדמים, אנחנו נוכל לחסוך הרבה כסף, והתהליכים שלנו יהיו הרבה יותר אפקטיביים. אז השקף הבא הוא שקף מאוד חשוב, שבעצם מפרט את העקרונות של הפוקיוקה. יש 6 עקרונות של פתרונות, שהפתרונות למעלה הם הפתרונות האופטימליים, שמונעים את הטעויות, והפתרונות למטה זה פתרונות הטובים, אבל פחות טובים, שממזערים את השפעת הטעות. אם כבר טעיתי, אז כבר יש לי משהו לעשות עם זה. בוא ניקח דוגמה, בוא נסביר רגע קודם. אז חיסול, זה בעצם אני מעצב מחדש את התהליך, או את החלק לפעמים, אם יש לי יכולת, על מנת שאני לא אוכל בכלל בעצם לגרום לשגיאה. אז מה זה אומר? אם למשל אני יכול להכניס שקע USB הפוך, זה הפעם אם אתם זוכרים, אז הפתרון של החיסול הוא דווקא לעשות טעינה בלי שקע בכלל, לעשות טעינה אלחוטית למשל, זה פתרון של חיסול. אז זה נכון כמובן גם לגבי תהליכי ייצור שאנחנו בונים. אם יש לי מתקן תפינה שאני יכול לטפון לא נכון, יכול להיות שאני אחליט בכלל לטפון בשיטה אחרת, בלי מתקן, עם איזושהי מתקן ואקום ולא עם מתקן מכני. שלב, זה הכי טוב שאפשר, זאת אומרת אם אני מוצא פתרונות חיסול, אז בעצם אין אפשרות לטעות. פתרונות המניעה זה תכנון בצורה כזאת שלא ניתן לבצע את העבודה בצורה שגויה, כמו שדניאל אמר קודם, שקע-תקע. אין אפשרות להכניס שקע לתקע, אלא אם כן אתה באמת יצירתי מאוד, בצורה לא נכונה ולהתחשמל או להיפגע. החלפה, אני בעצם משנה משהו בתהליך,
אם למשל יש לי עכשיו חיישנים מכניים, אני הופך את התהליך נתמך בחיישנים אלקטרונים או דיגיטליים, שיהיו יותר אמינים ויותר מדויקים. הנחיה זה פחות טוב, זה ממזער את השפעת הטעות באמצעות כל מיני סימנים והנחיות ברורות. אז נגיד, את רוב התהליכים אנחנו כן עושים באמצעות הוראות עבודה, אבל אם אני רוצה להשתמש בשיטת ההנחיה, אני צריך לעשות משהו שהוא ויזואלי גם. יש מונח שנקרא בפוקיוקה וב-TPS, Visual Management. איך בעצם אני מנהל דברים בצורה שהם מאוד ויזואליים, שבאמצעות סימון, או באמצעות צבעים, או באמצעות שקעים, או באמצעות דברים שהם מאוד קלים לזיהוי, אנחנו יכולים לראות האם אנחנו בכיוון הנכון. פתרון הזיהוי זה איתור שגיאה לפני עיבוד נוסף, נגיד עשיתי כבר טעות, אבל יש לי משהו שמטריע, אומר שים לב, שם את הכלי לא נכון, והפחתה זה אם זה כבר קרה, איך אני יוצר את הקו בשלבים הכי מוקדמים, של למנוע מצב שאני מייצר מוצרים לא טובים. אני אתן דוגמה למשל על סימון חלק, אני אקח את כל הדוגמאות על אירוע אחד. קיבלתי תלונה שסימנתי את החלק במקום הלא נכון, יש לי חלק, יש סרטוט, יש הגדרה, איפה לסמן את החלק, סימנתי מקום לא נכון. עכשיו אני רוצה להטמיע פתרון פוקיוקה. אז יש לי כל מיני אפשרויות, האפשרות הכי טובה, זה למשל לא לאפשר פשוט לסמן במקום אחר, על ידי זה שאני מייצר איזה סטנסיל כזה, שבלונה, שהחלק הסימון, פעולת הסימון בעצם מתבצעה בתוך איזושהי שבלונה, שמכוונת אותי רק לאזור שמותר לי לסמן בו. בצורה הזאת אני לא יכול לסמן במקום אחר, השבלונה כבר מראש מכתיבה לי את המיקום. דוגמה של מניעה, דרך אגב זה פתרון שהוא הכי טוב והוא גם הכי זול, מול הפתרונות שעוד מעט אנחנו נראה פה בהמשך. אז הוא הפתרון הכי אפקטיבי והוא לפעמים גם לא הכי יקר. אז מניעה, בעצם אנחנו למשל יכולים להכניס איזו מערכת חיישנים, שאם הסימון לא נמצא במקום הנכון אז היא לא מאפשרת לנו לבצע אותו. החלפה, אני משתמש למשל במדפסת מיוחדת שמסמנת את המוצר במקום הסימון הידני. הנחיה, זה פתרון מאוד מעניין שאנחנו רואים את זה היום בכל מיני מקומות, שנגיד התאורת לייזר או הקרנה מראים לנו דברים מסוימים. זה יכול להיות אפילו יותר מתוחכם, יש היום משתמשים בארגונים מסוימים במיקסט ריאליטי, אני שם את זה משקפיים כאלה של VR, ובעצם המערכת יודעת לכוון אותי למקומות הרלוונטיים. פתרונות של דטקשן, של זיהוי, גם פה יכול להיות שיש לי איזושהי מצלמה שמצלמת את החלק ומטריעה אם סימנתי במקום הלא נכון, והפחתה זה פשוט שאני אגלה את הטעות הזאת בשלבים הכי מוקדמים, גם זה יכול להיות על ידי איזושהי מערכת זיהוי אוטומטית. בסדר, אלה דוגמאות לכל מיני פתרונות שבמקרה הזה דווקא החיסול יכול להיות פתרון הכי פשוט וזול, והוא ימנע את הסימון במקום הלא נכון. השלב האחרון זה בדיקת האפקטיביות. בסדר, פה אנחנו צריכים להגדיר איך אנחנו הולכים לעקוב ולוודא שהפתרון שלנו הוא אכן אפקטיבי. בסדר, שלב מאוד מאוד חשוב, שבו אנחנו אומרים, אוקיי, זיהינו את סיבות השורש, הגדרנו פעולות תקנות, ואנחנו רוצים לראות שבאמת מה שעשינו פותר את הבעיה. איך עושים את זה? אין יותר מדי קונצים לצערנו, הדרך הכי טובה זה לעקוב אחר אותו מוצר, אותו אירוע, ולראות שבאמת אין לנו אי התאמות חוזרות. אז הרבה פעמים אנחנו נגיד, ב-X משלוחים הבאים, אנחנו נבדוק את התכונה הזאת בצורה יותר מחמירה, בשביל לוודא שבאמת התהליך שופר והשיג את המטרות שלו. זה מאוד מקובל בתעשיות שונות, להגדיר X משלוחים, בדיקה נגיד 100% על אותה תכונה, ואז ברגע שאנחנו רואים שהפתרון הוא אפקטיבי, אנחנו יכולים לשחרר. במידה והפתרון לא אפקטיבי, פה זה כבר מתחיל להיות יותר בעייתי, בעצם עשינו פעילות שנראית לנו מעולה, אבל אחרי 2 משלוחים פתאום התקלה חזרה, הבעיה חזרה. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה לחזור לניתוח סיבות שורש, לא לתקן את הפעולות מתקנות, לחזור לסיבות שורש ולנסות להבין מה בעצם טעינו, במה טעינו בניתוח סיבות השורש. כי אם הבעיה חזרה, זה אומר או שלא ניטרלנו כמו שצריך את סיבת השורש, או שלא זיהינו נכון את סיבת השורש ולכן היא חזרה.
אוקיי, מעולה. הנושא האחרון, אני רוצה קצת לדבר על החבר הטוב שלנו, ה-AI, במקרה הזה זה קו-פיילוט, אבל יש לנו כמובן כלים שונים של AI, ואני חושב, בטח, אני מקווה שדניאל ואיליה גם יסכימו איתי, אני חושב שזה יהיה נכון להשתמש בכלים האלה. צריך להשתמש בהם בצורה זהירה, זה חייבים תמיד להגיד, לנהל סיכונים שמשתמשים בכלי AI, כי הם מאוד משתפרים, ממש ברמה יומית הם משתפרים, אבל עדיין לפעמים הם מציגים לנו שטויות, גם השאלה איך אנחנו מציגים להם את השאלות, אבל לפעמים זה באמת דברים שלא קשורים למציאות עדיין, אבל ב-90% מהמקרים היום אנחנו יכולים להשתמש בכלי AI כאמצעי שיעזור לנו לענות נכון על הסקרים. ומה שאני רוצה בדקות הקרובות, רק מי שלא מכיר, אז קצת אולי להנחות לגבי איך נכון לעשות את זה, ואיך להיזהר גם כמובן מהתשובות, ואיך לעבוד עם התשובות שאנחנו מקבלים מהכלי AI. אז הדבר הכי חשוב שאנחנו בעצם משתמשים בכלי AI, וזה אתם מכירים ודאי מהשימוש השוטף בכלי הזה, זה לנסח פרומפט שיהיה משהו יותר ברור למערכת. ברגע שאנחנו ננסח פרומפט נכון, אז אנחנו 80% שם. ה-20% הנוספים זה לאתגר את הפרומפט בהמשך, את התשובות שאנחנו מקבלים, אבל ה-80%, אם אנחנו נכתוב פרומפט טוב, אנחנו נוכל להשתמש במידע. אז איך בעצם בנוי פרומפט? הוא בנוי משלושה חלקים. חלק ראשון זה ההקשר, אנחנו אומרים לו מי אנחנו, איפה אנחנו עובדים, מה אנחנו עושים. הדבר השני, אנחנו בעצם מגדירים את מה שאנחנו רוצים, או את הבעיה, או את הבקשה לפתרון של הבעיה. והדבר השלישי, אנחנו אומרים איך אנחנו רוצים לקבל את המידע. בסדר? אז אלה שלושת המרכיבים של פרומפט שיעזור לנו לפתור בעיות. אז אם למשל כתבתי פרומפט, זה מתחבר לדוגמה שהצגתי לכם קודם, ומה שמעניין, הרצתי את הפרומפט הזה אחרי שכתבתי את המצגת, וקיבלתי תשובות די דומות למה שהצוות שלי ואני עבדנו עם ארגונים שונים, אז כנראה שהוא פחות או יותר יודע מה הוא עושה. אז איך בעצם הפרומפט בנוי? אמרנו, החלק הראשון, אני מנהל איכות, בחברת עיבוד שבבי קטנה, שמייצרת חלקים לתעשיות הביטחוניות, קיבלתי תלונה מהלקוח על חריגה ממדית במידה קריטית בדיוק של מאיות. מתוך מנה של X שסיפקתי נמצאה חריגה ב10 יחידות, ואז בעצם אני אומר לו מה אני רוצה, מה יכולות להיות סיבות השורש והסיבות המטרימות לאי התאמה, אני מכווין אותו. אני אומר לו מה אני בעצם, אני לא אומר תפתור לי את הבעיה, אני אומר בוא תעזור לי, אתה קולגה שלי, הזכרנו קודם בצוות של 2-3 אנשים פלוס AI קטן, הוא חבר שלנו, אנחנו מתייעצים איתו. אז אנחנו שואלים אותו מה יכולות להיות הסיבות, ואני אומר לו איך אני רוצה שתציג לי את הנתונים, אני רוצה שתבצע ניתוח בשיטת 5Wise, ועצה לי המלצות לפעולות מתקנות ומונות, בפורמט מקצועי להגשה ללקוח. דרך אגב, לא ייכנס כרגע לסוכנים, לאג'נטס, אבל מי שקצת יותר מתקדם בעולם של ה-AI, יכול לייצר לעצמו אג'נט, שהוא יזין את הפורמט, את הטופס של אלביט, והאג'נט ידע כבר בעצם להתאים גם את המבנה של התשובה, ממש לפורמט של אלביט. ואז אתה יכול להגיד, אני רוצה שתשתמש בפורמט הזה והזה, ולייצר אג'נט שיעבוד בצורה סיסטמטית מול אותם נושאים. אז בואו נראה מה קיבלנו. בסדר, זה מה שהזנתי לו 1-1, אני אציג לכם 1-1 מה התשובות שהוא נתן לי. אז זה מה שהוא נתן לי, לא רע. הדבר ראשון יש את הצהרת הבעיה, אמרנו גם שאלביט מגדירים לנו את הבעיה, כדאי לראות שבאמת הגדרת הבעיה תואמת למה שאנחנו מבינים. אז הוא הגדיר לי את הבעיה, נתן לי פה, הוא כתב דוגמה, כי לא הזנתי לו את כלל הנתונים, אבל יכולתי כמובן גם להזין לו את הנתונים עצמם. הוא מציע לי איזה פעולות בלימה, זוכרים שדיברנו על הפעילויות החלה והפעולות המיידיות, אז הוא בעצם מציע לי פעולות בלימה מיידיות, הוא אמר תבודד את המלאי, תבצע 100% בדיקה לאותם פרמטרים, תעצור משלוחים בינתיים, ותדווח ללקוח על אותם מוצרים חריגים שזה איתו. חלק הבא בעצם אמרתי לו, זה מה שאמרתי לו, יכולתי גם להגיד לו תשתמש בכלים אחרים, יכולתי להגיד לו תשתמש בפישבורן, יכולתי להגיד לו כל מיני דברים, ביקשתי ממנו לבצע 5Wise, אז בעצם מה שהוא כתב,
למה חלקים הם יצאו מחוץ לטולרנס, הייתה סחילה של המידע, למה הייתה סחילה? כי הכלי נשחק, ואני שוב מזכיר, עשינו את זה בלי קשר לניתוח שראיתם קודם, עכשיו יכול להיות שהוא למד מתוך דברים שהזנו לו ודברים אחרים, אבל עדיין בעצם הוא נתן לנו, הגיע למסקנות מאוד דומות. הסיבות התורמות, בעצם כל מיני דברים שסייעו לדבר הזה להתממש ולא בהכרח מהסיבות שורש, היעדר תרשימי בקרה, לא, אין תהליך להגדרת כלים וכדומה, והוא נותן לי גם פעולות מתקנות, הוא נותן לי המלצה לפעולות מתקנות, ברמה המיידית, לטווח קצר וטווח ארוך. האמת שלא ביקשתי ממנו, אבל הוא התנדב לתת לי תשובה יותר מפורטת, כולל בעצם חלוקה לפעולות מיידיות, טווח קצר וטווח ארוך. בסדר, ובסך הכל התשובות פה הן מאוד מאוד דומות לניתוח שעשו אנשים אמיתיים. אוקיי, דבר נוסף, אחרי זה ביקשתי ממנו שיעשה לי גם ניתוח לפישבון, לאותו אירוע, והוא גם נתן לי בעצם הרבה מאוד דברים שראיתם גם בניתוח שהצגתי לכם, בעצם פירוק לפי אישקאווה פישבון, הבעיה שאישקאווה פישבון יש לו 6 עצמות, ומה שהצגתי לכם קודם, בגלל שהוא מתבסס על איזשהו תקן ספציפי, יש לו 7, אבל עדיין הוא בעצם סידר את הדברים בתוך המבנה של תרשים אישקאווה הקלאסי. עכשיו מה שחשוב שאנחנו מקבלים את התשובות, לשאול ממש את עצמנו ואת האנשים המקצועיים, האם זה באמת הכיוון, האם זה הכיוון שאנחנו רוצים ללכת אליו, אולי יש כיוונים אחרים, ואנחנו יכולים להמשיך ולהטריד את ה-AI ולשאול אותו עוד שאלות, האם יש כיוונים אחרים, האם אתה חושב על, בוא תיקח את הנושא של החלפת כלי ותעשה drill down לאירוע כזה או אחר. והדברים האלה יכולים בסוף לתת לנו אינפוטים, חלקם יהיו מדויקים, חלקם פחות, אבל בסופו של דבר נוכל להשתמש בהם בצורה נכונה. וכמו שאמרתי קודם, אחד הדברים החשובים זה להגדיר את הפרומפט בצורה נכונה, כי ברגע שנגדיר את זה נכון, 80% מהעבודה כבר עשינו. בסופו של דבר זה גם שינוי קצת של חשיבה, כשאנחנו משתמשים בכלי AI, אנחנו צריכים לזכור שהדברים כבר השתנו, אנחנו צריכים בעצם לבקש פתרונות שקשורים למציאות ולעולם שאנחנו נמצאים בו כרגע. שמעתי באיזו הרצאה דוגמה של אם היו נותנים למהנדס רכבות לפני 100 שנה, הם נותנים לו ChatGPT, ומה הוא היה כותב? עכשיו, הוא היה מחפש פתרונות, למשל הוא אמר, אני עובד מאוד קשה בשביל להזין את הפחם לתוך הדוד. אז הוא היה כותב ל-ChatGPT, בוא תמצא לי פתרון איך להזין פחם יותר בקלות לדוד, ולא תחפש לי מקור אנרגיה יותר אפקטיבי. זאת אומרת, בסוף אתה צריך ממש לשנות את צורת מחשבה, בשביל להפעיל את הכלי הזה באמת לפתרונות שיוציאו אותך מחוץ לקופסה שאתה נמצא בה. אוקיי. אז בעניין הזה דווקא כן רוצה להגיד משהו, חשוב מאוד להשתמש באמת בכלים האלה, אנחנו באמת נמצאים איך אומרים כבר הרחק שנות ה-2000 והלאה, מה שכן אבל חשוב להבין שאנחנו כחברה ביטחונית וחשוב מאוד לשים לב לכל נושא של הביטחון מידע וסודיות מקצועית כמובן, אז לא להכניס שום מסמכים, אם זה סרטוטים כמובן, ולא כל המסמכים של אלביט לתוך ה-Chat GPT, אני בטוח שאתם מכירים את זה, חשוב מאוד לשים לב, אלא באמת לשאול שאלות שהן שאלות כאלה, כמו שגם באמת דן נתן, לתת דוגמאות כאלה שיוכלו לתת לכם איזשהם כיוונים, אבל לא בהחלט, לא לשים שום מסמך בתוך ה-Chat GPT, זה מאוד חשוב. מאוד חשוב, טוב, תודה על החידוד. דרך אגב, לאחרונה יוצאות הנחיות כמעט מכל הגופים שכותבים תקנים, או כותבים כל המסמכים, מוצאים ממש הנחיות מפורשות, אל תעלו אותם ל-ChatGPT, או למנועי AI כאלה ואחרים. יש המון זליגה של פרופרייטי, של מידע, עם זכויות יוצרים, שבסוף גלש למקומות האלה. אוקיי, אז אני בעצם סיימתי את החלק התיאורטי, החלק האחרון בעצם הוא בשבילכם, יש לכם אפשרות ב-Q&A לשאול שאלות, ניתן לכם איזה ככה חצי דקה לכתוב את השאלות שלכם אם יש, מעבר למה שנכתב. כן, אני רוצה אם כבר עוד להוסיף משהו כמובן בנושא של Chat GPT, ובכלל בכל נושא של ה-AI,
חשוב באמת לקבל את הייעוץ שלו, את התשובות שלו, אבל לא בהחלט להעתיק אותם לתוך הטופס, אלא באמת לחשוב עליהם, לראות שהתשובות שיאי נותן הן הגיוניות ומתאימות באמת ספציפית לאותה בקשה ששאלתם, כדי שזה באמת ייתן את הקונספט הנכון להשכרה, בדיוק. נשאלה שאלה לגבי ההקלטה, אז נדאג שהיא תהיה זמינה, נכון? אין לנו כן, בעיה כן, עם אני זה. חושב אני אפילו חושב משהו מאוד, מאוד טוב, כי בוא נגיד גם, אנחנו כמובן נעביר את זה לכל הספקים, כל מי שגם לא היה, מי שגם כן נמצא כמובן, ולדעתי גם עם כל שליחת סקאר כזה או אחר, אנחנו אולי נדאג להעביר גם את הלינק הזה, על מנת שאנשים יוכלו להשתמש בו, וקצת תוך כדי גם ללמוד, זה יכול להיות נחמד. אתה רוצה להתייחס רגע למשהו שחיים דורון כתב, שהעובדים פחות מכירים נהלים, יותר מכירים הוראות עבודה, וזה נכון, זאת אומרת, בסוף יש את הנהלים של מערכת ניהול האיכות, רוב העובדים ודאי לא מכירים אותם, בסוף יש מולם הוראות עבודה, אם זה ארגון מאוד מסודר, יש לו גם מסמכים נוספים, ואותם הוא צריך להכיר, והם צריכים להיות בשפה כזאת שהוא יוכל להבין וליישם כמובן. ניר שאל אם קיימת דרישה לענות בטופס קאר, כן, זה אולי תענה אתה. אז אני אענה, כן. קודם כל, ניר, תודה על השאלה, זה חשוב מאוד, ובגדול מדובר פה באמת על דבר כזה. אנחנו כן רוצים, כמו שאתם ראיתם עכשיו, דן עשה פה הרצאה מאלפת על הנושא הזה, ממש לקח את הסקאר, את הטופס עצמו, וממש פירט אותו בשלבים, ואל מול כל שלב נתן דגישים איך בדיוק צריך למלא את השלב שלב. כמובן, עוד פעם, בדיוק, כמובן אתם בהחלט יכולים להוסיף לטופס הזה מסמכים משלכם, אבל אני מאוד מבקש כן להיצמד לטופס הזה ולענות על פיו, על מנת שא' אנחנו באמת, כי אנחנו אחרי זה עושים את הניתוח על פי הדגישים ועל פי השדות שנמצאים בתוך הטופס הזה, מאוד חשוב, כי בסופו של דבר אנחנו גם מכניסים זה לתוך מערכת, והמערכת מושכת משם נתונים. אתם בהחלט יכולים לצרף כל דבר, תמונות, אתם יכולים לצרף ניתוח חקר תקלה שלכם, ומצגות אפילו, כל דבר לתוך הדבר הזה, כי אנחנו עובדים בתוך מייל, ככה שזה בינתיים אין עם זה בעיה. אני רק כן רוצה להוסיף למה שגם ניר שאל, בסך הכל בטופס עצמו יש את רוב המידע שנדרש בשביל לנהל תהליך חקר תקלה אפקטיבי, יש תפסים יותר מורכבים שהזכרתי קודם, ה-8D, אבל פה בכוונה החליטו ללכת על פורמט שיחסית רזה, שיהיה נוח לעבודה, ולכן ניר, אם אתה רוצה לצרף נגיד אם יש לך 8D לתהליך, תצרף אותו בוודאי, רק שיהיה לנו עדיין את האקשן אייטמס בטופס הזה. אוקיי, יש פה עוד שאלה מרוני, שתלונה נשלחת בטרם התקבלו חלקים חזרה לצורך אימות בדיקה ותגובה, כן, לפעמים זה לוקח הרבה זמן עד שמקבלים את החלקים, אז דניאל. תראו, במקרה הזה עוד פעם, דן לא יודע אם אתה תסכים איתי, אבל אני חושב שלא תמיד צריך חלקים בשביל לבדוק את זה, לפעמים אפשר באמת, בוא נגיד, בדיוק, אפשר להתבסס על התמונות, אפשר לעשות אולי שיחה עם אותם אנשים, אפשר גם לעשות וידאו או משהו כזה, כן, לא חייבים באמת לקבל את זה פיזית, היום יש לנו כל כך הרבה שיטות, אפשר לעשות באמת וידאו צ'אט, וכמו שאמרנו, אם אתם כל כך רוצים, וכן בכל זאת סוכם עם הלקוח, שזה בוא נגיד לקוח שמתלונן, בסופו של דבר לקבל את הפריטים, אז זה לוקח קצת זמן, וזה לפעמים לוקח אפילו יותר מדי. אפשר גם לבוא לאותו לקוח, אפשר גם לקבל, זה תלוי מה תעשו, אבל אני חושב שעוד פעם זה לא צריך להיות התנאי, כי לפעמים, דרך אגב, אני אגיד לכם עוד משהו, לפעמים באמת מוצאים תלונה, אבל מפאת חוסר זמן ודחיפות של החלקים, אומרים אין מה לעשות, נחיה עם זה ככה, ונראה מה יהיה. באמת, יש גם מצבים כאלה, וזה ממש ממש מצב כבר לא טוב, זה כשאנחנו כבר צמודים לקיר, ומשתמשים בחלקים, אולי עם תיקון כזה או אחר, אבל משתמשים בחלקים, ולכן גם לפעמים אתם גם לא תקבלו אותם בסופו של דבר, אז חשוב באמת לעשות תגובה מיידית, או באמת לקבל איזה תמונות, או לקבל וידאו צ'אט, או אפילו להגיע לכאן, ולא לחכות לפריטים שהגיעו, זה במקרים המיוחדים משהו. כן. כן? תודה. כן. בוא נראה. יש פה עוד
שאלה של אייל תמיר? לא, על הקלטה זה לא. הקלטה, אוקיי. נראה לי שזהו, נכון? טוב, אז אם אין שאלות נוספות, יש... כן, בסך הכל, דן, אני מאוד נהניתי, אני בטוח שגם כולם. היה מאוד מלמד, מאוד מעניין, מאוד שיטתי. אני חושב שאם נלך ונעשה את זה לפי השיטה שהגדרת, ממש אחד, ובאמת הוספת פה משהו מאוד מעניין, שזה ה-AI, שאני חושב שהיום זה כמו גוגל של פעם, אנחנו באמת משתמשים בזה, אמורים להשתמש בזה כל יום דקה. כמו שאמרתי, רק כמובן להיזהר על כל נושא של ביטחון מידע, אבל בסך הכל זה באמת כלי שיכול לעזור, ואני רוצה רק להגיד לכם עוד משהו. דן רוזמן והחבר'ה שלו מאוד מקצועיים בתחום הזה, אנחנו לא סתם עשינו איתם את השיתוף פעולה הזה, כי אנחנו יודעים שבסופו של דבר מתוך זה יצא ערך מוסף גם עבורכם, זאת אומרת כל ספק שלא מכיר ולא יודע איך להתייחס לאותה תלונה, ומתקשה לענות עליה, כולל זה שישתמש ב-AI וכל מה שצריך, עדיין יש פה תמיד את דן רוזנט והצוות שלו שיכולים גם לעזור לכם בנושא הזה, אפשר להתקשר אליהם, אפשר לשלוח להם מייל, הם יהיו גם איתכם בקשר בנושא הזה, ובמקרים אפילו חריגים מאוד, שאם אנחנו באמת נראה שיש פה איזה משהו מאוד מאוד קשה לפיצוח, אנחנו גם מאפשרים את האופציה גם להגיע לספק עצמו, ולעשות את הניתוח סיבות השורש מסובכות ביותר, על מנת שעוד פעם הכל בשביל שאנחנו בסופו של דבר לא נחזור לאותן טעויות ונהיה איכותיים ופרודוקטיביים מאוד, ונשתפר עם הזמן כמובן בשיפור מתמיד, זה מה שחשוב. כן. יופי. תודה. זהו. אז דן, המון תודה לך, תודה רבה Okay. לך בשמי ובשם כל חברת אלביט, ואני בטוח גם בשם כל ספקי אלביט. אנחנו נשתמש בהקלטה הזאת, נעביר את זה לכולם, מי שצריך. המון תודה שוב. כרגיל מקצועי ביותר. תודה רבה. תודה לכם. ביי ביי. ביי ביי.